אלא, הפעם אנחנו ממשיכים בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב על היום בסיפור ה-13, הסיפור על שבעת הקבצנים, ואנחנו עכשיו נמצאים ביום החמישי בסיפור על הקבצן שהיו לו חוטוטורות. מה זה חוטוטורות? היה לו גיבנת על הגב. וזה הולך ככה, ביום החמישי היו שמחים, הזוג הזה היו שמחים, וזכרו את הבטלר שהיו חוטוטורות, והם מתגעגעים, והוא בא, וכו' וכו', ואמר איפה הוא, ושאלו איפה הוא, אמר הנני, ואמר להם, אני נותן לכם במתנה את החיים הטובים שלי, מה הוא אמר להם? אני נותן לכם במתנה שתהיו כמוני. טוב, ועכשיו, מה זאת אומרת שתהיו כמוני? הוא אמר, אני נותן לכם במתנה שיהיה לכם גיבנת על הגב כמוני. עכשיו, מה זאת אומרת? שמישהו אומר לך, אני מאחל שיהיה לך גיבנת. אז מה שאומרים למישהו, מאחלים לך שתשבור רגל, אז אנחנו מבינים מה זה אומר, כן, שתצליח. שזה הבחינה של הקבצן שלא היה לו רגליים. כן, אמרתי את זה כמובן בהומור עכשיו. אבל בכל מקרה, השאלה היא, הוא בירך אותם שיהיה לכם חטוטרות על הגב כמוני. ומה זה אומר בעצם? ואין אני בעל חטוטרות כלל. ואז הגיבן אומר להם, תקשיבו, אני אין לי גיבנת על הגב. אתם רק חושבים שיש לי גיבנת. כי אומרים, יש לו גיבנת, הוא גב עקום, הוא לא שייך אלינו לברנג'ה, הבן אדם הזה. הוא לא מצליח, הוא לא יכול לשאת עליו שום דבר. תכף נסביר את המהות של הגיבנת של הגיבן. של הקבצן הגיבר, הוא אומר רק אדרבה, הוא אומר, אני לא גיבן כלל, אין, אני בעל חטוטרות כלל. רק אדרבה, יש לי כתפיים כאלו שהם בחינת מעט המחזיק את המרובה, ויש לי הסכמה על זה. הוא אומר להם, תקשיבו, אתם חושבים שאני גיבן. מה זאת אומרת גיבן? שהוא לא יכול לסחוב עליו שום דבר, הוא לא מסוגל לשאת, הוא לא מסוגל להחזיק אותנו. כי הדיבורים של החכם האמיתי, של הצדיק האמיתי, של הקבצן, הוא נראה שהוא גיבן. מה זאת אומרת גיבן? גיבן זה מישהו שלא יכול לסחוב עליו דברים. אז עכשיו שהקבצן נותן לבן אדם עצות, אז הבן אדם הזה אומר, עזוב, זה קבצן גיבן. מה זאת אומרת קבצן גיבן? הכוונה הוא קבצן, הוא איש פשוט, בנוסף לכל הוא גם גיבן. גיבן הכוונה שהוא לא יכול לסחוב. מה זאת אומרת הוא לא יכול לסחוב? העצות שלו לא סוחבות. הוא נותן לנו עצות, והעצות האלה לא, אי אפשר לסחוב איתם, לא מספיק חזקות העצות שנותן לנו הקבצן הזה, הגיבן. זה נקרא גיבן. גיבן, חוסר היכולת שלו לשאת את דברים. ותכף הקבצן הזה אמר, ומה הקבצן אומר להם? אומר להם, אתם חושבים שאני גיבן? אני לא גיבן, אני יש לי כתפיים רחבות שאני יכול, שמעט המחזיק את המרובה. מה זאת אומרת? מה זה נקרא כתפיים רחבות? הוא כאילו אומר, אתה יכול לשמור, אתה יכול לסמוך עליי. On God we trust, אתה יכול לסמוך עליי כמו שאתה סומך על אלוהים, כי על האמת אפשר לסמוך. הוא אומר, אני הדבר היחיד שאתה יכול לסמוך עליו הוא בבלגן, ושעליו אתה יכול להישען, כי אנשים מחפשים משהו להישען עליו. אנשים כל הזמן מסתבכים בתהליכי קבלת החלטות, בכל מיני דברים כאלה, אנשים מסתבכים. ולמה האדם מסתבך, נגיד, בנושא של קבלת החלטות? כי אין לו שום דבר שהוא מסוגל להישען עליו, לכן הוא כל הזמן אומר, רגע, ככה או ככה, ככה או ככה, ואם הוא כבר מקבל החלטה, הוא אומר, אולי אני צריך לעשות אחרת. אולי שם יותר טוב, אולי שם יותר טוב, אבל אם האדם מגיע לאיזה אמת פנימית מוחלטת, אז זה גמרנו, אז אין לו בעיה לקבל החלטות. כל החלטה שהוא מקבל, סגר את הדיון. זה בטוח שזה טוב, אין אפשרות לטעות, אין אפשרות להתחרט וכו'. בכל מקרה הוא אומר, אני יש לי בחינת מעט המחזיק את המרובה. הדבר דומה לבן אדם שרירן, שמרים משקולות עם הכתפיים, יש לו כתפיים רחבות, הוא אומר, שים את זה על הכתפיים שלי, אני אסחוב את המשקל. אז הוא אומר, הקבצן הזה אומר, אתם חושבים שאני גיבן, שאני לא יכול לסחוב על עצמי שום דבר, אני יש לי כתפיים רחבות, שתכף הוא יגיד שמה הוא סוחב על עצמו, מה הקבצן, הגיבן, סוחב על עצמו, מה הדבר הגדול ביותר שאפשר לסחוב? הדבר הגדול ביותר שבן אדם יכול לסחוב על עצמו זה את כל מימד המקום כולו. הגיבן יכול לקחת את כל מרחב המקום, את כל מימד המקום, לשים אותו על הכתפיים ולזרוק אותו החוצה וחוץ למקום. זה היה הכוח של הקבצן הגיבן. הקבצן הגיבן אומר, אני העצות שלי מספיק חזקות, שהן יכולות לקחת את כל ממד המקום כולו, את כל המקום, את כל הישות, את כל ההוויה, ואת הכל להעלות אותו, יש לי כתפיים כל כך חזקות, שאני יכול לקחת את כל המקום, ולהעלות אותו מחוץ למקום. להוציא, את כל המקום להפוך אותו מחוץ למקום, את כל הבריאה להחזיר לפני הבריאה. זה הכוח של הגיבן. אז הוא אומר להם, אני נותן לכם שתהיו כמוני, שיהיה לכם גם את היכולת, לקחת את כל המקום ולסחוב אותו ולדחוף אותו למעלה מחוץ למקום, כפי שיתבהר בהמשך.
אז הקבצן אומר, אל תאמינו לי, יש לי הזכרה, אבל אני אסביר לכם את העניין. כי פעם אחת היה שיחה וסיפור. פעם אחת היו אנשים שהיו אנשים מתפארים עצמם בבחינה זו, שכל אחד ואחד היה מתפאר שיש לו בחינה זו של מעט המחזית את המרובה. ישבו אנשים וכל אחד אמר, אני מעט המחזית את המרובה. מה זה נקרא מעט המחזית את המרובה? דבר קטן שמחזיק דבר גדול. נגיד, אתה נגיד לוקח בורג קטן, אתה תולה עליו דבר כבד. עכשיו, ככל שהבורג יותר חזק, ככה אתה יכול לתלות עליו משקל יותר גדול. זה נקרא מעט המחזיק את המרובה. אתה יכול בדבר אחד קטן להחזיק מערכת גדולה. למה? כי הדבר הקטן הוא מאוד חזק. זאת אומרת, ככל שאתה יותר קטן, זה הלוגיקה פה. ככל שאתה יותר קטן, וככל שהדבר שאותו אתה מחזיק גדול יותר, ככה המעט המחזיק את המרובה שלך גדול יותר. זה הרעיון, ככל שזה דבר יותר קטן, שמחזיק דבר יותר גדול, ככה בעצם יש פה חידוש גדול יותר שמעט המחזיק את המרובה. עכשיו, מה השיא של מעט המחזיק את המרובה? האחדות של המציאות, למה? כי האין מקום, שזה הדבר הקטן ביותר, מחזיק את היש מקום, שזה הדבר הגדול ביותר. וכאשר האין מקום והיש מקום ישות אחת, זה בעצם שיא המעט המחזיק את המרובה. וכל אחד ואחד היה מתפאר שיש לו בחינה זו של מעט המחזיק את המרובה, ומאחד היו מחייכים וצוחקים ממנו. אחד מאלה שהשתבש, שאמר שהוא מעט המחזיק את המרובה, יצחקו עליו, הסתלבטו עליו. והשאר שהתפארו בבחינה זו של מעט המחזיק את המרובה, התקבלו דבריהם. זאת אומרת, היו כמה, כל אחד שיבח את עצמו שהוא מעט המחזיק את המרובה, וכולם אמרו, או, כל הכבוד, כל הכבוד, על כל אחד ואחד, אבל היה אחד שכולם צחקו עליו. כולם אמרו, זה מעט המחזיק את המרובה, על הפנים. אבל בחינת מעט המחזיק את המרובה שיש לי, הוא גדול מכולם. והקבצן עם הגיבן אומר להם, תקשיבו, המעט, בכוח, המעט המחזיק את המרובה שיש לי, זה יותר גדול משל כולם. ונסביר למה. כי עכשיו יסבירו על מי בעצם הסתלבטו. זאת אומרת, אותו אחד, היה אחד שאמר, אני מעט המחזיק את המרובה, וכולם צחקו עליו. מה הוא אמר, אותו אחד שכולם צחקו עליו? כי אחד מהנ"ל, אחד מהאנשים שהתפאר שם, התפאר שהמוח שלו הוא בחינת מעט המחזיק את המרובה. אמר, אני, המוח שלי, זה דבר קטן שמחזיק את המרובה. למה הוא מחזיק את המרובה? כי הוא נושא במוח שלו אלפים ורבבות אנשים עם כל ההצטרכות שלהם. וכל ההתנהגות שלהם, וכל ההוויות והתנועות שלהם, הכל כאשר הכל הוא נושא במוחו. ועל כן הוא מעט המחזיק את המרובה, כי מוחו נושא כל כך אנשים וכולי כנ"ל. היה אחד שהוא היה גוגל מהלך. הוא היה גוגל. הוא היה פחות מגוגל, כן, אבל הוא היה גוגל. מה זאת אומרת גוגל? הראש שלו הכיל את כל המידע שגוגל מכיל. תארו לעצמכם שיש בן אדם שהוא גוגל. הוא עצמו גוגל. גוגל זה המנוע חיפוש באינטרנט שמכיל בתוכו מיליארדי, עשרות מיליארדי, אין לי מושג כמה, של מידע, ובתוך פחות משנייה נותן לך את המידע שאתה צריך. עכשיו, בן אדם כזה, תארו לעצמכם שגוגל היה קם ואומר, תראו, אני גוגל, אני מעט המחזיק את המרובה, אני בשכל קטן. עכשיו, גוגל בפועל זה מלא מחשבים, אבל תארו לעצמכם שבן אדם אחד היה בתוך המוח שלו מחזיק את כל המידע של גוגל, נגיד. היו אומרים, הבן אדם הזה הוא אלוף העולם, הוא הכי חכם, הוא הכי... נכון? בעולם שלנו, אם היה בן אדם שיודע את מה שאלפית מגוגל, אם תראו איזה חכם הוא, כמו שיש כאן איזה חכם, איך הוא מנתח דברים, איך הוא... לא יודע איך הוא מנתח, פה אנחנו מדברים על כמות אינפורמציה, כן? הוא אומר, אני מחזיק במוח שלי אלפים ורבבות אנשים, כל מה שהם צריכים וכל וכו' וכו'. וצחקו ממנו. למה? ואמרו, כי האנשים אינם כלום והוא אינו כלום. אמרו לו, תקשיב, אתה, בראש שלך יש הרבה זבל. זה שיש לך בראש הרבה זבל, זה לא הופך אותך ליותר חכם. זה כמו להגיד שבן אדם, זה כמו להגיד שיעבור פח אשפה. והפח האשפה יתגאה, יגיד, אני, יש לי מעט המחזיק את המרובה. אני פח אשפה כזה, שמחזיק בתוכה את כל האשפה של כדור הארץ. בזה אתה משתבח, שיש בתוכך הרבה אשפה. האנשים אינם כלום ואתה אינם כלום. וגם אתה כלום. זאת אומרת, כל המידע שיש לך בראש הוא כלום. הוא אשפה, הוא פח זבל. וגם שאתה מחזיק, ולכן גם אתה פח זבל בכלל. צחקו עליו, ירדו עליו. ונענה אחד ואמר, והיה שם אחד שאמר, אמר, אני ראיתי מעט המחזיק את המרובה כזה. אמר להם, אתם יודעים, ההוא שסיפר שהוא בראש שלו מחזיק את כל האנשים וכל הדברים, אני פעם ראיתי משהו כזה. מה אמר להם?
כי פעם אחת ראיתי הר שהיה מונח עליו הרבה זבל וטינוף. דרך אגב, הסיפור הזה אומרים שרבי נחמן אמר שהוא מדובר על חב"ד, חסידות חב"ד של הרבי מלובביץ', תכף אני אסביר איך זה מתחבר לעניין. אז אותו אחד אמר, כי פעם אחת ראיתי הר שהיה מונח עליו הרבה זבל וטינוף. הר שיש עליו הרבה זבל, כמו חיריה. הר שיש עליו הרבה, עכשיו כבר חיריה אין זבל, תראו לצלכם, הר שיש עליו הרבה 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 זבל. והיה חידוש אצלי, מאיכן בא על הר הזה כל כך הרבה זבל וטינוף? הוא אומר, אני חשבתי רגע, איך הגיע להר הזה כל כך הרבה זבל? והיה שם אדם אחד אצל אותו ההר, והיה שם אחד שעמד ליד ההר, ואמר, כל זה, כל הזבל שאתה רואה על ההר זה ממני. כי אותו האדם היה יושב אצל אותו ההר, והשליך שם תמיד על אותו ההר, זבל ופרע שלו מאכילה ותיאה שלו, זאת אומרת, ותינף שם, עד שהאדון התרבה הזבל והטינוף שם על אותו ההר. נמצא שאותו האיש, ומעט המחזיק את המרובה, כי האדון התרבה הזבל כל כך, כן הוא בחינת מעט המחזיק את המרובה, של איש שהתפר במוחו שמחזיק כמה אנשים. עכשיו, אז אותו אחד, מה אמר? אמר, אתה יודע איך הגיע לפה כל הזבל שיש על ההר? כל הזבל שיש על ההר זה ממני, למה? כי אני גר פה ליד ההר הזה הרבה שנים, וכל הזבל שאני מייצר, כל הלכלוך, כל הטינופת, הכל אני זורק על ההר. עכשיו, אז הבן אדם הזה כאילו מתגאה, אומר, תראה, הנה, ייצרתי הר זבל. תגיד לי, מה, אתה פסיכי? ייצרת זבל, זה לא שייצרת יהלומים, אתה ייצרת זבל, זה לא... זה לא שבח כל כך גדול לייצר זבל. עכשיו, ואז אמרו שאותו אחד שזוכר בראש שלו את כל הפרטים של כל האנשים, הוא בעצם מייצר הר של זבל. כי כל מה שהוא מתגאה פה זה בעצם זבל. זה כמו נגיד איש עסקים שאומר, תראו כמה עסקים יש לי, כן? אבל מה זה עסקים? זה עסקי זבל, אתה מייצר הרבה זבל. זה לא שאתה מייצר שכל אמיתי, אתה מייצר השפעה, אתה מייצר פסולת. רוב האנשים בעולם, רוב הזמן במה הם עובדים? בלייצר השפעה, בלייצר פסולת. הם מייצרים דברים שאין בהם שום תועלת, שום תועלת ממשית. למה שום תועלת ממשית? האדם עצמו, האדם עצמו הוא פח זבל. יום אחד אני ישבתי ליד מישהו שהוא אמר, מה, אני פח זבל שאתה זורק לי, שאתה זורק את ההשפעה שלך פנימה? אמרתי לו, אתה פח זבל שצריך לזרוק לך פנימה מים שנקו לך את הראש. האדם הוא פח זבל מהליך, יש לו בראש מלא זבל. עכשיו, והאדם ממשיך ערב בוקר בצהריים לייצר זבל. למה זבל הזבל? מה זה זבל? זבל זה דבר שהוא כביכול פסולת, שהוא מיותר, שאין בו שום תועלת. עכשיו, כל מה שאנשים עושים כל יום, כל היום, זה חסר כל תועלת. זה לא מביא אף אחד אל האושר. תקים עוד עסק, עוד חברה, תתחתן, תתגרש, תביא ילדים, תגדל ילדים. לא משנה מה. תתעשר, תהיה עני, תזכר בלוטו, לא תזכר בלוטו, עושר זה לא נותן לך. אז מה שנקרא זבל, אתה מייצר זבל. כי אם אתה כל כך מתאמץ לעבוד ולעשות ולעשות ולעשות, בעצם זה לא נותן לך עושר, מה בעצם ייצרת? ייצרת זבל, סתם עשית עוד רעש, עוד בלדן. ומה אנשים מתעסקים בעולם? בזבל. עכשיו, זה נכון שבזבל הזה יש שכל, ואם אתה מספיק חכם, אתה נהנה מהזבל, אבל זה עניין אחר. אבל כלפי חוץ, במה אנשים מתעסקים? אנשים שלא מבינים את האחדות של המציאות ואיך הכל מחובר וכולי, הם יצרן לזבל. ולכן, בזה בעצם נכלל כל הגאווה של כל האנשים וכל הדברים בעולם. אינם מתגאה על הישגים. איזה הישג? מה את ההישג? ההישג שלך זה בעצם זבל. כל ההישגים שהשגת, אני אומר, אני הצלחתי להיות דוקטור. מה אני דוקטור? אתה, יש לך בראש הרבה זבל, זה הכל. עשית תחרות, מי יש לו יותר זבל בראש, אתה ניצחת. זה הכל, אין בזה שום משמעות. זה אומר, אני זכיתי, נגיד בנושא של כסף. רבי נחמן אומר, בסיפור על הבעל תפילה, שכשהם קיבלו שכל, אז הם הגיעו לתודעה מסוימת, שכשרצו לבזות מישהו, אם היו רוצים לרדת על מישהו, אמרו לו, יש לך כסף, יש לך כסף. היו רוצים כדי לפגוע במישהו, אם היו כדי לשבח מישהו שיש לו כסף. כשהם היו בתודעה של האחדות, כשרצו לבזות מישהו, אמרו שיש לו כסף. רבי נחמן אומר, עד כדי כך שהם חיפשו מי יש כסף רק כדי לזרוק את הכסף, שלא יגידו חס וחלילה שיש לי כסף. כי זו בושה מאוד גדולה. חס וחלילה שלא יגידו שיש לי כסף. הפסול זה לא בכסף, אין פסול בשום דבר. הפסול הוא ההשתוקקות שלך על הכסף. אם אתה כל כך יש לך הרבה כסף, כנראה שאתה מאוד רוצה כסף. אז אם אתה מאוד רוצה כסף, אתה אדם מאוד אומלל, מסכן וטיפש. זה הכל. כי החיים טובים, ואתה יכול ליהנות מהם בכל מקרה.
אם אתה כל כך אובססיבי לכסף, זה אומר שאתה אדם מסכן, שאתה אדם שנאחז בקליפות. ולא נעמיק עכשיו את הנושא הזה, בכל מקרה נאמר שכל ההישגים של אדם מסכן, שאתה אדם שנאחז בקליפות. ולא נעמיק עכשיו את הנושא הזה, בכל מקרה נאמר שכל ההישגים של כל האנשים בעולם זה בעצם הר של זבל. עכשיו, איך הדבר הזה קשור לחב"ד? כי בסיפורים מסופר שזה דובר על חב"ד, אבל אני, שרבי נחמן בעצם אמר, אתם יודעים, כל ספר התניא של החסידות חב"ד, זה הכל הר אחד של זבל. זה כאילו נראה לכם הר גדול, אבל תדעו לכם שזה הר של זבל. עכשיו אני לא אסביר את זה על חב"ד, אני אסביר את זה בצורה כללית. יש בעולם שלנו הרבה מורים רוחניים, הרבה שיטות רוחניות, יש להם עצות ותיאוריות וסיפורים ועניינים, אבל זה הכל הר של זבל. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח את היהדות. היהדות של היהודים, 3,000 שנה, הר מאוד גדול. מסורת רבת שנים ועניינים כן? מה זה? הר של זבל מאוד גדול, שיגעון מאוד גדול, מחלת נפש כל כך גדולה, ששורדת כבר 2,000-3,000 שנה, מחלת נפש הזאת שורדת. היהדות היא מחלת נפש כל כך גדולה, שכבר 3,000 שנה, מי שחולה במחלה הזאת לא מצליח עדיין לקלוט שהוא טועה. כי בבית משוגעים מי יוצא אחרון? מי שורד עד הסוף הבית משוגעים? המשוגע הכי גדול. ככל שאתה יותר משוגע, אתה שורד יותר זמן, בבית משוגעים. העולם מתפתח כל הזמן, אבל ההודים שמשתחווים לפרה והיהודים, שבערך מאותה תקופה, אותה עבודת הלילים, שניהם עדיין שורדים. למה? הזבל בראש שלהם מאוד גדול. עכשיו, מה הרעיון? נגיד שבן אדם, נגיד, נכנס לדוגמה, אני אתן את זה על כמה דוגמאות. נגיד בן אדם, נגיד, נכנס לאוניברסיטה. אבל אני דווקא אתן את הדוגמה הזאת על היהדות, לא על האוניברסיטה. והוא נכנס לבית מדרש. כמו, עכשיו מספרים בסיפור שהחזון איש ובית גורון נפגשו עם העגלות. הוא אמר לו, אנחנו יש לנו עגלה עמוסה, אנחנו צריכים לעבור קודם, כי העגלה שלנו היה עמוסה. אבל מה בן גורון שהיה טומטום, מה הוא לא הבין? שהעגלה העמוסה של היהודים זה עגלה שהעמוסה בזבל. זה שיש לכם מסורת של 3,000 שנה, פירושו שאתם סוחבים על הכתפיים שלכם זבל כבר 3,000 שנה. כי כל הספרות הקודש הזאת, כל הספרים, כל הזה, זה הכל זבל. למה זבל? כי זה הכל שכל של נפרדות, זה הכל קליפות, זה הכל שיגעונות. כי הכל בטל בעיקרה, כי כל הקונספט של היהדות הוא שגוי. לכן כל הפלפולים שהם עושים, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, מה זה נקרא? זה נקרא לייצר זבל. במה עוסקים האנשים הדתיים כל היום? במחזור זבל. עכשיו, במה עוסקים האנשים האקדמיים באקדמיה? הם גם עוסקים בזבל, כן? אבל הם עוסקים בלקחת זבל ולעשות לו השבחה, להפוך אותו לדבר יותר טוב. למה? מה ההבדל המהותי? כי האקדמיה, לדוגמה, הם לוקחים דברים מסוימים ומנסים כל הזמן לשפר אותם, לחקור מה לא נכון, לחפש מה לא נכון ולתקן אותו. כאילו הם מנסים כל הזמן לגלות את האמת, להפוך את הזבל ליהלומים, לקחת את השקר, לחשוף אותו ולגלות את האמת. לעומת זאת, מה היהדות עושה? היהדות עוסקת בלמחזר זבל ובלייצר זבל. כאילו, לא בלמחזר במובן החיובי, בלמחזר כמובן בלעלות גירה ולהקיא. הם לוקחים את הטמטום שלהם, מקיאים אותו, אוכלים את זה מחדש ומקיאים את זה עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם, את השיגעון מקיאים אחד על השני, כי כמו תחשבו שתראו חבורת משוגעים, שמה שהם עושים, מקיאים אחד על השני, אוכלים, מקיאים אחד על השני על הראש, אוכלים את הקי של עצמם ומקיאים אחד על השני על הראש. זה מה שעושים. הבחורי ישיבות בישיבות, מה הם עושים? הם לוקחים זה ולוקחים טמטום, מכניסים עצם לראש, מקיאים את זה אחד על השני, אוכלים את זה עוד פעם, ומקיאים אחד על השני. כי זה טמטום על טמטום הם מוסיפים, זה לא שהם, הם לא מנסים לחפש את האמת, הם לא אומרים, בוא נבדוק אם התורה הזאת בכלל נכונה. כמות הזמן שהם מקדישים לבדוק אם התורה נכונה, 0%. כמה זמן הם מקדישים לטחון את הזבל של התורה? הרבה זמן, אבל כמה זמן הם בודקים אם התורה הזאת נכונה? קצת זמן. לכן, כולם מצד האמת זה סוג מסוים של זבל, כן? כי כל העולם הזה, הנפרדות זה זבל, אבל היהדות, בעיקר היהדות, למה בעיקר היהדות? למה לא הבודהיזם? למה לא שיטות אחרות? כי כל השיטות מודדות אותך לחקור עד הסוף, לפחות מבחינה פורמלית, ולחפש את האמת בכוחות עצמך, לא לקבל שום דבר. לפחות בפורמלי, אומרים לך, טוב, תתבונן, תגלה. אין דבר כזה שהבודה היה עליון, ואסור לך לשאול עליו שאלות, אין דבר כזה. אז רבה, בוא תגלה לבודה שהוא טעה ותקדם אותו.
אבל ביהדות לעומת זאת, יש את הקונספט של לשמר את הזבל, הם ארכיון זבל. כמו שיש ארכיון דינוזר, אם יש ארכיון זבל, אתה רוצה לדעת איך היה נראה המשוגעים לפני 3,000 שנה, לך תפגוש אותם איפה שהם גרים, תראה ככה היה נראה אנשים פרימיטיביים לפני 3,000 שנה. אתה רוצה לדעת איך נראים אנשים מאוד, ככה הם נראים, הם יצרני זבל. עכשיו, הרעיון הוא שרבי נחמן אמר את זה בעצם על חב"ד, על הקט של חב"ד, מה הוא בעצם מתכוון להגיד? הוא מתכוון להגיד כל החוכמה שנראה לכם שיש לה חוכמה גדולה, נגיד חוכמת הקבלה. זה שיגרון, פרצופים, עניינים. עכשיו, אני יודע שיבואו חוכמולוגים, יגידו לי, לא, זה לא פרצופים, זה משל ונמשל וכל מיני סיפורים, כן? אבל הכל בסופו של דבר זה חרטא ברטא, יש אלוהים עושה סקס עם אשתו ככה, והיא עושה איתו ככה, והוא עושה איתו ככה, כל ספר הזוהר, זה הכל זיבולי שכל. כל זה, למה אנשים כל כך מתלהבים מהזוהר? כי זה זבל מיוחד, זה זבל בארמית. אז בגלל שאתה לא מבין בזבל הזה, אז לכן זה נראה לך זבל מאוד קדוש, כי אתה לא מבין אותו. כי האדם כל כך מזובל בתוך הראש שלו, שכשהוא מקבל זבל מבחוץ, אם הוא לא מבין אותו, הוא חושב שזבל הזה זה יהלומים, אבל זה לא נכון הדבר הזה. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, רבי נחמן פה בעצם אמר, תדע לך, שיש דבר שהוא נראה מאוד גדול, הר מאוד גדול, כן? בן אדם מתגאה, אומר, אני יודע את כל התורה כולה, ודווקא אני מביא את זה ליהדות. למה דווקא ליהדות? זה נכון גם לבן אדם שאומר, אני מכיר את כל המשחקי כדורגל, אבל המהות של החילוני, לפחות במהות, בפורמלי, בקונספט, המהות של החילוני זה אתה חופשי לקום כחצונך, תתקדם, תתפתח. המהות של הדתי זה עד כאן ומכאן אין לך רשות לשאול. תהיה מקובה בחרה של עצמך, שב שם עד הסוף, אל תצא משם כך, אחרי שתמות, אם תהיה לטוב, אולי תפגוש מישהו יותר דפוק ממך, שייתן לך את התשובה. לכן אני דווקא מדבר על הנושא, על של היהדות, ולכן, זה האחרון של הר של זבל, שזה נראה לך הר, הבן אדם מתגאה, אני יודע את כל השעס, נגיד הרב, נגיד לא נזכיר עכשיו שמות, הנה זה רב מאוד גדול, שאומרים, תראה, הוא כתב כל כך הרבה ספרים, ואיזה חכם הוא. זה זבלן גדול, הוא כבר 80-90 שנה מזבל את השכל שלו בזיבולי שכל. זה אומר שהוא משוגע גדול, זה כמו משוגע בבית משוגעים ש-90 שנה מזבל את השכל שלו. מה זה אומר שהוא חכם גדול? אם הוא 90 שנה עוד לא קלט שהוא טועה, זה אומר שהוא טיפש מאוד גדול, לא שהוא חכם מאוד גדול. אבל אנשים טיפשים שהם לא קולטים את התרמית, אז הם לוקחים את המשוגע וחושבים שהוא חכם. ונמשיך את הסיפור, ולכן רבי נחמן פה בעצם המהות של הדבר הייתה, שיש בן אדם שמתגאה, אומר, אני מעט המחזיק את המרובה, תראה כמה השגתי, תראה כמה הישגים השגתי. וכל ההישגים האלה, בסך הכל חתיכת זה. ולכן הם התלוצצו עליו, מה אמרו לו? אמרו, כל מה שהשגת זה כלום, וגם אתה חתיכת כלום, כי אתה בסך הכל יצרן זבל. ולזכור שזה נכון גם לגבי האנשים החילוניים, כן? גם הם, כל בני האדם בעולם, מה מתעסקים כל היום? ולייצר זבל, רבי נחמן אומר. ילדים, מה זה ילדים? ילדים זה גם סוג של זבל. ככה רבי נחמן כותב, בניקוטי מוהר"ן, רבי נחמן אומר, ממותרות הגוף יוצא הילדים. רבי נחמן אומר, מי שמשאיר כסף לילדים שלו בירושה, זה כמו מי שלוקח צועה, זה כמו מישהו שהלך ברחוב, דרך על חרה, ועכשיו כדי לנקות עצמו לוקח עוד חרה ומשפשף כדי לנקות החרה השני. זה מה שרבי נחמן אומר, שמי שמשאיר ירושה לילדים שלו עם כסף, זה בדיוק כמו בנאדם שהתלכלך בצועה ולוקח עכשיו צועה ומנקה את הצועה. בנאדם שפכו לו חרה על הראש ואימא הוא מתרחץ עם עוד חרה אחרה. כי רבי נחמן אומר, הילדים שהוא הביא הם פסולת. ממה הוא משאיר להם כדי שהוא לתקן? הוא משאיר להם עוד פסולת. ורבי נחמן מסביר את העניין. הרעיון הוא שכל העולם הזה זה שיגעון אחד גדול. כל העולם הזה זה בית משוגעים אחד גדול. אנשים מתעסקים בשיגעונות. ולא נסביר עכשיו את העומק, למה ילדים זה פסולת, מה המשמעות, ולמה הירושה זה פסולת, על פסולת, לא נתאמיק. אני רק אומר, בפורמלי רבי נחמן אמר את זה, כן? מי שרוצה שיבדוק. וכולם בסופו של דבר, כל זמן שאתה מתעסק במשהו שלא מקרב אותך לתכלית הסופית, לא מביא אותך להיות מאושר באמת, אז אתה בעצם זבלן. זבלן, מייצר זבל, מייצר מתעסק, בלייצר אשפה, קם בבוקר, ומה אתה עובד? חבורת הזבל, אתה עובד באשפה. למה אתה עובד באשפה? כי אתה מייצר זיבולים. עוד עסק, לעוד עניין, מה אתה מייצר? זיבולים, אף אחד לא נהנה מהדברים האלה כראות השיער, רק אנשים מזבלים לעצמם את השיער מבוקר ועד ערב. ואחד התפאר,
שיש לו בחינת מעט המחזיק את המרובה. עכשיו, היו שם כמה סוגים של מעט המחזיק את המרובה. כפי שאמרנו, בעל הראשון, התלוצצו כסחו אותו, ירדו עליו, אמרו לו, אתה זבלן. אבל היו עוד פעם, היו שם גם כמה נורמלים. ואחד התפאר שיש לו מעט המחזיק את המרובה אחר, שהוא שיבחו אותו, מה היה? הוא אמר, אני יש לי מדינה שהיא מוציאה פירות הרבה, ושמחשבים את הפירות שהוציאה המדינה, רואים שהמדינה לא מחזקת מקום כמו הפירות, כי אין במקום להחזיק את הפירות. נמצא שאם אתה מחזיק את המרובה, והוטבו דברם, כי הוא מעט המחזיק את המרובה. מה זאת אומרת? זה כמו שבן אדם אומר, יש לי קרקע, שמהקרקע הזאת אני מייצר קרקע בשטח נגיד 100 מטר רבוע, שמהקרקע הזאת אני מייצר תפוזים נגיד, שתופסים שטח של 10 קילומטר. זאת אומרת שאתה מייצר יותר ממה שאתה יכול להכיל בכלל. זאת אומרת, יש לך שטח קטן, שממנו אתה מצליח לייצר פרודקט, לייצר מוצר שהוא יותר גדול מהשטח המקורי. זה משהו משתבח. זה נקרא, יש לך מדינה, יש לך מקום מוגבל, X, שאתה מצליח להפיק ממנו יותר מ-X. אתה לוקח דבר קטן, מפיק ממנו יותר. זה כמו, אתה לוקח משהו ועושה לו העצה, אתה מעיץ אותו, אז אתה גורם לו, אז שנגיד לשכפל את עצמו, להרחיב את עצמו, כן? אז זאת אומרת, בדבר קטן אתה מצליח להוציא דבר גדול, זה משהו שיבח את עצמו, ותכף ניתן פה עניין על הדבר הזה. אז המהות הייתה מדינה שמייצאת פירות יותר ממה שהיא מסוגלת להכיל. באמת, המדינה לא מסוגלת להכיל את כמות הפירות שהיא ייצאה. שימו לב אבל שהדבר הגדול, יש לנו מדינה קטנה שהיא מייצאת דבר שגדול ממנה, אוקיי? עכשיו, ואחד אמר שיש לו פרדס נפלא, שיש שם פירות וכו', זה עכשיו אחד אחר, והוא אמר שנוסעים לשם כל מיני בני אדם, כי זה פרדס נאה, ובקיץ עושים שם בני אדם ושרים את העיר שם, ובאמת, אין לו פרדס מקום שיחזיק כל כך הרבה אנשים, ועל כן גם הוא, ועל כן הוא מעט המחזיק את המרובה, ואותו זרב גם כן. מה זאת אומרת? היה אחד שהשתבח משהו אחר, הוא אמר, אני יש לי שטח אדמה, שאני מסוגל להכניס אליו יותר כמות ממה שהוא מסוגל להכניס. זה כמו שבן אדם אומר, אני יש לי שטח קרקע, 100 מטר רבוע, שאני מסוגל להכניס אליו נפח של 10 קילומטר רבוע. שזה לא הגיוני, כן? שזה נקרא, מה אתה מחזיק את המרובה? עכשיו, מה המהות, אמרנו כבר בהתחלה, מה המהות של מעט המחזיק את המרובה? המהות של מעט המחזיק את המרובה זה בעצם החיבור של המקום ומעט המקום. המעט הכי קטן בעולם, זה אין מקום. המרובה הכי גדול בעולם, זה כל המקום. ולכן המעט המחזיק את המרובה הגדול ביותר, זה בעצם האין מקום שמחזיק את כל המקום. זה בעצם השורש של הרעיון של מעט המחזיק את המרובה. ופה יש לנו שתי פרספקטיבות. מה יש לנו שתי פרספקטיבות? כי, שימו לב, כאשר אנחנו רואים שיש לנו שטח, שממנו אפשר להפיק יותר כמות מאשר מה שנכנס לתוך השטח, מה אנחנו בעצם רואים? שיש לנו דבר שנקרא בכוח ובפועל, בפוטנציאל ובביטוי של הפוטנציאל, לפני ואחרי. עכשיו, מה אנחנו רואים? ברגע שאנחנו רואים שהשטח הקטן, שיש לו 100 מטר רבוע, הצלחת להפיק ממנו 10 קילומטר רבוע, מה בעצם אמרת? שברמת הפוטנציאל של השטח יש 10 קילומטר, ואתה מצליח לבטא את ה-10 קילומטר רבוע. לבטא כלפי חוץ, זאת אומרת, השטח עצמו אתה לא יכול להכניס לתוכו את 10 קילומטר, ואתה יכול לבטא בחוץ את 10 קילומטר, כן? זאת אומרת שהמרובה נמצא מחוץ, בנפרד מהמועד. יש לנו את המועד שממנו מתבטא המרובה, אבל השני ששיבח את עצמו אמר, אני יש לי מועד שבתוכו מתבטא המרובה, לא שאני מוציא ממנו פירות החוצה, אלא שאני מכניס לתוכו כמות גדולה מה שהוא עצמו מסוגל להכניס. שזה נקרא שהמרובה הוא בחינה אחת עם המועט. זאת אומרת שהרעיון הוא ואני אסביר את זה בשורשו, הכוונה היא פשוטה. יש לנו הסתכלות אחת שבן אדם אומר, האין מקום יוצא ממנו מקום, שזה נקרא שטח קטן שיוצא ממנו הרבה, כמו עם הפירות, ויש בחינה אחרת שאומרת, יש אין מקום שבתוכו נמצא המקום. זאת אומרת שיש לך אחדות בין המרובה לבין המועד. שזה בעצם אומר האחדות של המקום והאין מקום. שזה בעצם, בהיגיון זה גם כן גדול יותר. עוד פעם זה שתי בחינות של בכוח ובפועל.
זה אחד אמר שהדיבור שלו הוא בחינת מעט המחזית כמרודד, כי הוא בעל סוד שקוראים סקרטרי, מזכיר, אצל מלך גדול, ובאים אצלו כמה וכמה בני אדם, זה בעים שבחים למלך וזה בעים בקשות, ובוודאי שאי אפשר למלך לשמוע את כולם. אחד אמר, הוא המעט המחזיק את המרובה שלו מאוד מתוחכם. מה המעט המחזיק את המרובה שלו? שהוא נמצא אצל איזה מלך בתור מזכיר, בקבלת קהל, ואנשים כל הזמן באים למלך, ויש להם את הבקשות שלהם. אחד משבח את המלך, אחד מתלונן למלך, וכו' וכו'. והוא אומר, והמלך לא יכול עכשיו להקדיש זמן לשמוע את כולם. אין למלך זמן מיותר, אז מה הוא עושה? הוא אומר, אני יכול לקבץ את כל דבריהם בתוך איזה דיבורים מעטים. הוא אומר, אני יכול לקחת את כל מה שהם מדברים ולהכניס את זה בתוך כמה מילים, ולספר את זה למלך, את הדיבורים המעטים האלה, ויהיה כלול בזה את כל השבחים והבקשות שלהם. וכל דבריהם כולם יהיו כלולים בתוך איזה דיבורים מועטים שלי. נמצא שהדיבור שלי זה מה אתה מחזיק את המרובה. מה זאת אומרת? שהוא יכול לקחת הרבה דיבורים ולהכניס אותם לתוך דיבור אחד, או לתוך דיבורים מעטים. שמה המשמעות של הדבר? המשמעות של הדבר שהוא מסוגל לקחת הרבה רעיונות ולתת לך אותם במשפט אחד, ולסכם לך אותם, לתמצת לך אותם. זאת אומרת, היכולת שלו לקחת את הלבושים, להפשיט אותם, להפוך אותם לתמצית שלהם, להגיע לשורש שלהם ולתת לך את השורש. זה מהות העניין. לדוגמה, נגיד מלא אנשים מבקשים בקשות, ואתה מסוגל להבין מה אותה בקשה אחת שכולם מבקשים. היכולת של האדם לקחת את הלבושים, להוריד מהם את הנפרדות, כי המקום, אמרנו, מעט המחזיק את המרובה. המרובה זה הנפרדות. המועט זה האחדות, והאחדות שזה מועט, שזה כלום, הוא מחזיק את כל הנפרדות, את כל המרובה. עכשיו, ככל שאתה מתקרב יותר לשורש, ככה בעצם יש לך מעט המחזיק את המרובה גדול יותר. אתה יכול בתמצות אחד להחזיק יותר דברים. כל אחד שיפרש את זה לפי הבנתו. ואחד דבר שהשתיקה שלו היא בחינת מעט המחזיק את המרובה. אחד דבר, אני, יש אחד שאמר, הדיבור שלי זה מעט המחזיק את המרובה, שאני יכול בדיבור אחד להגיד הרבה דברים. בבת אחת, כמו שרבי נחמן רק הוסיף, רבי נחמן אמר, יש תורה מלמטה למעלה ותורה מלמעלה למטה. מה זאת אומרת? יש שיטות רוחניות בעולם. דהיינו כל השיטות הרוחניות בעולם. כל השיטות. שהן בעצם מלמטה למעלה. שהם מבלבלים את המוח מכאן ועד הודעה חדשה. אבל את כל מה שהם אומרים אפשר לסכם במשפט אחד. את הכל במשפט אחד. זה נקרא מלמטה זה רחב. אבל מלמטה בשורש לא נשאר כלום. אתה יכול במשפט אחד לסכם את כל התיאוריה כולה. אבל יש שכל שהוא מלמעלה למטה, שלמטה זה משפט אחד או משפטים בודדים, אבל כל משפט בודד שנאמר למטה, למעלה יש הרבה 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 מאוד שכל. זה גם הנושא של שהדיבור הוא מעט המחזיק את המרובה, שאתה בתוך דיבור אחד מכניס לתוך הרבה שכל של אין סוף. יש בזה כל מיני בחינות בעניין הזה. אתה גם יכול לקחת את כל השכל הקטן ולצמצם אותו למשפט אחד, אתה גם יכול לקחת שכל מאוד גדול ולהלביש אותו בתוך צמצום קטן. משני הצדדים התהליך הזה מתבצע. כי כפי שכבר הסברתי על הקבצן עם הצוואר העקום, מי שקורא את הלבושים יודע להלביש את הלבושים. אם אתה מסוגל להבין כל דבר מה מלובש בו, אז אתה גם מסוגל להלביש את האין סוף בתוך כל דבר. כן? זה הלוגיקה. מי שמסוגל להבין למה כולם טיפשים, אז הוא מסוגל להלביש את החוכמה בתוך הטיפשות. זה הרעיון. ואחד אמר שהשתיקה שלו היא מעט המחזיק את המרובה. למה? כי יש עליו הרבה מקטרגים ובעלי לשון הרע שמלשינים עליו, ומה שמלשינים ומקטרים עליו בלשון הרע וכל מה שמלשינים עליו ודוברים משקרים, מה הוא עושה? איך הוא מתרץ? שואלים, למה עשית ככה? למה עשית ככה? אתה ככה? אתה רשע? אתה טועה? מה הוא עושה? איך הוא מתרץ את הכל? הוא בשתיקתו מתרץ את הכל על ידי מה שהוא שותק, כי הוא עושה איזה שתיקה והוא תרוץ על הכל. זאת אומרת, השתיקה שלו זה בעצם תרוץ על כל הקושיות שלהם. נמצא ששתיקתו מה אתה מחזיק את המרובה, שזה רבי נחמן גם אמר על עצמו. אמר, אני בשתיקה אחת שלי שאני ככה שותק, אני מתרץ את כל הקושיות שלהם, כי כל הקושיות שלהם בטלות מעיקר בכלל, שלא בכלל לא, השכל שלהם כל כך
מעוות, שאין פה בכלל שום שאלה כלל, שום שאלה בכלל לא קיימת. זה גם כן רלוונטי עוד פעם לבחינה של האחדות, כי הבחינה של האחדות זה שתיקה, הבחינה של הנפרדות זה הדיבור, והשאלות של החלל הפנוי זה בתוך הדיבור, ואיך אתה מתרץ את כל השאלות של החלל הפנוי? כי השאלות של החלל הפנוי זה נראה אפיקורסות מאוד גדולה, כי עם החלל הפנוי אתה יכול להוכיח שאין אחדות, יש לך שאלות מאוד רציניות, אתה יכול להוכיח מהשאלות של החלל הפנוי שאין בעצם אחדות. אבל על ידי השתיקה אתה מתרץ את כל השאלות של החלל הפנוי. מה זאת אומרת? על ידי השתיקה, על ידי השכל הגדול יותר, שאתה מבין שהכל אחד, ממילא גם השאלות של החלל הפנוי בכלל גם הן מתהפכות לשבח בכלל. כמו שרבי נחמן אמר, שהצדיק כשהוא שומע שמבזים אותו, אז הוא בעצם לוקח את כל הביזיונות ומפרש אותם כשבחים של המלך. כי הוא בעצם לוקח את כל הנפרדות ועל ידי השתיקה, מה זה שתיקה? שתיקה כוונה חיבור הדברים לשורשם, חיבור הדברים למקום שבו אין נפרדות. כי הדיבור אפשרי רק כאשר יש נפרדות, כאשר הנפרדות לא שייך דיבור. בכל מקרה, לא נתמקד כאן בנושאים האלה, כי עיקר הסיפור פה זה על היכולת של הקבצן עם הגב, שהוא בעצם עיקר המהות שבשבילה אנחנו מספרים את הסיפור. ואחד אמר, דהיינו מה שרציתי להגיד, שאפשר עכשיו להרחיב הרבה מה זה שתיקה, מה זה לשון הרע, איך מקדרגים עליו, מה זה אומר, מחלוקת וכו', וזה, אבל זה לא העיקר. יש פה עיקר אחר, אבל שצריך לדעת שצריך להעמיק בדבר. ואחד אמר שהוא בחינת מעט המחזיק את המרובה. יש אחד שאמר, אני יש לי בחינת מחזיק את המרובה אחר, מה יש אצלו? כי יש אני אחד, יש אחד שהוא אני מסכן. והוא עיוור. זאת אומרת, אחד אמר, תקשיבו, אתם יודעים, בשכונה שלנו יש אחד שהוא עני, סתם הוא לא אמר בשכונה, אבל אמרנו, כאילו אמר, אתם יודעים, אני מכיר מישהו שהוא עני, אין לו שום דבר, והוא גם עיוור גדול, והוא, העני הזה, הוא גדול מאוד, הוא אדם ענק, והוא קטן לגמרי, מה זאת אומרת, הוא קטן לגמרי. זה שסיפר את הסיפור, אמר, אני גוץ, אני בסך הכל גמד כזה קטן, ואני מוליך אותו. זאת אומרת, זה שהתפאר בזה שהוא אומר נמצא שהוא מעט המחזיק את המרובה, כי הסגינאור יכול להחליק, העיוור יכול להחליק, הוא יכול ליפול, והוא מחזיק אותו לזה שמוליכו, אבל כן הוא מעט המחזיק את המרובה, הוא קטן מחזיק את הגדול. מה זאת אומרת? הוא אומר, אני יש לי בן אדם עיוור, שהוא עיוור והוא אני, תכף נסביר מה קשור אני לסיפור. מלא עיוור, אנחנו מבינים. כי למה אתה מוליך אותו? כי הוא עיוור, בגלל שהוא עיוור הוא לא יכול ללכת, לכן אתה מוליך אותו, אבל למה הוא אמר שהוא גם עני? מה קשור זה שהוא עני? מה זה קשור? בכל מקרה הוא אומר, אני לוקח את העיוור העני, שהוא ענק, ואני מוליך אותו, אני נותן לו ללכת, וכדי שהוא לא יחליק ושלא ייפול, אני מחזיק אותו. זאת אומרת שאני כל כך קטן, אני מחזיק את העיוור, העני הענק, כן? תכף יוסבר מה הנמשל של הדבר הזה. ואני, היינו הקבצן שמספר את כל הסיפור, כי הקבצן עם החטוטרות, עם הגיבנת מספר את הסיפור, הייתי גם כאן שם, גם הוא היה שם בצוות הזה, שכל אחד שיבח את עצמו ואמר, האמת הוא, האמת שיש לכם בחינת מעט המחזיק את המרובה, ואני יודע כל מה שכמעט בדבריכם, אני מבין בדיוק מה התכוונתם, מה הנמשל של כל הסיפורים. אני משודע כוונת כל הנעל, וזה האחרון שהתפאר שהוא מוליך את הסגין האור הגדול, הוא הגדול מכולכם. הוא אומר, אבל תדעו לכם שאני מבין את כל המשמעות של הסיפורים שלכם, כן? כי רק מי שנמצא בשורשו, רק הוא מבין את הנמשל של כל הסיפורים של העולם. כי ניקח נגיד את הסיפור המעשיות. של רבי נחמן, יש מלא פירושים על הסיפור המעשיות, אבל כשאתה קורא את הפירוש, אתה מבין שהפירוש הזה זה לא באמת הפירוש, כי הם לקחו את רבי נחמן שזה בעצם משל, ובעצם עשו אותו בעצם בפירוש אחר שהוא גם כן לא פירוש מאוד עמוק, כי הם לא באמת מבינים את הנמשל של הדבר. אבל ברגע שאתה נמצא בשורשו ואתה מבין את הפירוש של כל הדברים שיש בעולם, אז במילה אתה גם יכול לפרש את הסיפור המעשיות. הסיפור המעשיות לא שונה מאשר כל סיפור אחר, כל אגדה אחרת אפשר לתת עליה פירושים ורמזים ושכלים ועניינים, כן, זה לא שונה מכל סיפור אחר. ולכן הוא אמר, אני יודע את כל מה שכיוונתם, כי אני מבין את כל הנמשל
את כל הנמשלים של כל מה שהשתבכתם על הפרדס, על ההוא עם שמייצא יותר וכו' וכו'. והוא אמר להם, האחרון שהתפאר שהוא מליך את הסכין נהור, האדם האחרון שאמר, שכמובן זה לא בן אדם אמר, הכוונה, ההיבט האחרון, הדרגה האחרונה, שבה האדם בעצם סוחב עליו את העני העיוור, הוא הגיבור לכולם. אבל אני למעלה למעלה מכולכם בכלל. אבל אני נמצא מעל כולכם, למה? כי זה, ועכשיו הוא גם מסביר למה. עכשיו הוא מסביר לנו שני דברים, הוא גם מסביר לנו מה הפירוש של העני שסוחב עליו את ה... של האיש הקטן שסוחב עליו את העני העיוור, והוא גם מסביר, והוא הסביר למה הוא גדול מכולם, והוא הסביר למה הוא עצמו יותר גדול מכולם בכלל. למה? כי זה שהתפאר שהוא מוליך את הסגין נהור הגדול, כוונתו שהוא מוליך את גלגל הירח, שהוא בחינת סגין נהור, כי אין המעצמה כלום, ולת למקרמה כלום, והוא מוליך את הירח, אף על פי שהוא קטן, בלגל הגדול, והוא קיום העולם, כי העולם צריך את הירח, נמצא שהוא בחינת מטה מחזיק את המרוגה באמת, וכו' וכו'. אני אסביר פה את הנמשל של הנמשל, כי רבי נחמן אמר, כן, הוא התכוון שהוא סוחב על עצמו את הירח. הוא סוחב את הירח, למה? כי הירח אין לו אור, לכן הוא נחשב עני, ולכן הוא גם נחשב עיוור, כאילו, כי אין לו אור. וכל העולם, בשביל שהעולם יהיה קיים, צריך שהירח יהיה קיים, והוא סוחב עליו את הירח, לכן הוא סוחב עליו את העולם, לכן בעצם הוא, יש לו מעט מחזיק את המרוגה, כן? אבל מה הנמשל? מה הנמשל של העניין שהאדם סוחב עליו את הירח? מה זאת אומרת סוחב עליו את הירח? העניין הוא די פשוט, הירח פה הכוונה המלכות, בחינת המלכות, מה שנקרא המלכות דלת למדרמה כלום, המלכות דלת ועניה. מה זה המלכות? המלכות פירושו הנפרדות של העולם. כאן מדובר, שימו לב, מה אומר? הירח הוא קיום כל עולם, כי העולם צריך את הירח. איפה הזכרנו את זה? הזכרנו את זה על הלב של העולם, שלכל דבר יש לב, ולעולם יש לב, הזכרנו את זה באחד הקבצנים הקודמים. והרעיון הוא, מה הנמשל של כל הסיפור הזה? הנושא פשוט, רבי נחמן אמר, מי שרוצה לזכות לכבוד אלוהים, צריך לחזור בתשובה, לחזור בתשובה, איך לחזור בתשובה? על ידי השתיקה. כי על ידי השתיקה, רבי נחמן אומר, אתה נהפך להיות חיריק. על ידי השתיקה אתה הופך להיות חיריק, אתה הופך להיות קטן קטן, ואז בעצם אתה נכלל בין סוף וכו' וכו'. הנושא הוא די פשוט. כאן הקטן שמחזיק את הגדול, פירושו השכל של האחדות שנמצא בתוך הנפרדות, שהוא זה שמחיה את הנפרדות. הירח, העני, העיוור, פירושו הנפרדות. המל, מה שנקרא מלך זקן בכסיל. המלכות, בחינת המלכות, השכינה. זה נקרא הירח, שאין המגרמה כלום. ובפועל, מי מחיה את הירח? את הירח מחיה, אור השמש, זאת אומרת, האחדות מחיה את הנפרדות. אבל פה לא דובר על האחדות הגדולה שמחיה את הנפרדות. פה דובר על הנקודה הקטנה בתוך הנפרדות, שהיא זו שמחיה את הנפרדות בצמצום. מה שנקרא, יש סובב כל עלמין וממלא כל עלמין. הסובב כל עלמין הוא הכי גדול, הוא הכי אין מקום. אבל גם הממלא כל עלמין, גם הוא נקודה מסוימת, גם הוא יש לו נקודה של אין מקום. בכל מקרה, הנושא הוא די פשוט. מדובר פה על הנקודה הקטנה של האין מקום, לא בדיוק, כי יש לנו שני אין מקום, יש לנו שני אין מקום. יש לנו את האין מקום של המסובב כל עלמין, של האין סוף, ויש לנו את השוא הכי גדול, שזה תכף יהיה הקבצן, הגיבן, שהוא מחובר לאין סוף עצמו, שהוא האין מקום הכי גדול, הוא הכלום הכי גדול. ויש לנו עוד אין מקום, יש לנו אין מקום שני, שזה בעצם הממלא כל עלמין, שזה בעצם הבחינה של הנקודה הקטנה שיש בתוך הנפרדות שמחיה אותה. זה נקרא שיש כוח קטן שמחיה בעצם את הכוח הגדול. נמצא שהוא בחינת המחזיק, מה אתה מחזיק את המרובה? אבל בחינת המחזיק את המרובה שיש לי הוא למעלה מכולם. ואז הוא אומר להם, אבל מה אתה מחזיק את המרובה שיש לי, הקבצן
עם החטוטרות על הדף, ואני בכלל מעל כולכם. עכשיו הוא הזמנת אחת שהיו חוקרים. זאת אומרת, כפי שאנחנו שמים לב, הקבצן, שהוא איש אמת, איש חסד האמת, הוא לא מבקש ממך להאמין לה. הוא אומר לך, והיה ראיה, בוא אני אתן לך ראיה. כל דבר בדבר הוא אומר לך שיש ראיה. הוא לא סתם אומר לך, אני אתן לך את החיים הטובים שלי, כי זה תהיה בדוגמה. אומרים לך, אם אתה תעשה מצוות, אתה תקבל גן עדן. אבל מי אמר שהגן עדן הזה זה טוב בכלל? מי אמר שזה טוב? אולי גן עדן, אולי לשבת ליד אלוהים, שהוא השטן בכלל, אולי זה הדבר הכי רע בעולם. הקבצן לעומת זאת, שהוא אומר, אני אתן לכם את החיים הטובים שלי, הוא אומר, אני גם אסביר לכם מה זה החיים טובים, ואני גם אגיד לכם מה הראיה שבאמת יש לי חיים טובים, ומה זה החיים טובים, ואז אני אתן לכם אותה מתנה. בכל מקרה אומר, הראיה, כי פעם אחת היו כת אחת, פעם היו קבוצה, ובעצם רבי נחמן פה מדבר על כל בני האדם בעולם, זה בעצם הקבוצה, שהיו חוקרים, ישבו וחשבו, באשר שכל חיה יש לה צל מיוחד, שבזה הצל דייקה היא רוצה לנו עכשיו. זאת אומרת, אם אנחנו נלך ואנחנו נבדוק את עולם החיות, אנחנו נראה שלכל חיה וחיה יש צל מיוחד שבו היא רוצה לשקע. מה זאת אומרת יש לה צל מיוחד? הכוונה היא שיש פוזיציה מסוימת שבה היא מרגישה בנוח. זה הכוונה, זה לא שמש צל. הכוונה, כל חיה וחיה יש משהו אחר שמרגיע אותה. וכן הצל מיוחד לכל חיה וחיה, כי כל חיה וחיה בוחרת לאיזה צל, ובאותו הצל דייק היא רוצה לשכון שם, כפי הצל המיוחד לה. וכן יש לכל עוף, והעוף ענף מיוחד, שבאותו הענף דייק הוא רוצה לשכון. גם הציפורים, כל ציפור רוצה לשבת על ענף אחר. דווקא על ענף אחר. שמה הכוונה? הכוונה שכל כוח בעולם יש משהו שמאזן אותו. זה הנמשל של הדבר. כל חיה, כל חיות, כל רצון, יש משהו שאתה ממלא אותו. וכל רצון אתה צריך למלא אותו בדבר אחר. אתה לא יכול למלא את הרצון לדבר אחד בדבר אחר. אתה צריך לכל רצון לתת את המילוי של אותו הרצון. ועל כן חקרו, אם יכולים למצוא אילן כזה, אשר בצילו ישכנו כל החיות, שכל החיות יהיו בוחרים ויתרצו לשכון בצל אותו אילן, ועל ענפיו ישכנו כל ציפורי השמיים. מה זאת אומרת? ולכן ישבו אותם חכמים, אותם חכמי רוח, וחקרו האם באמת יש אילן מסוים, האם באמת יש מקום מסוים שכל הבעלי חיים הסכימו לשבת מתחתיו, וכל הציפורים יוכלו לשבת על הענפים שלו, וכולם יהיו מרוצים מהצל של האילן ומהענפים שלו. שמה למשל? הכוונה היא, הם חיפשו תובנה מסוימת, הם חיפשו משהו מסוים, שכאשר הם יגיעו אליו בעצם, אז כל הרצונות של האדם יוכלו בבת אחת להתאזן. זה הנמשל של העניין. הם בעצם חיפשו אילן, חיפשו משהו מסוים, שכאשר האדם יגיע אליו, אז עליו יוכלו לשבת כל הכוחות יהיו באיזון מוחלט. לדוגמה, בן אדם יש לו הרבה רצונות, ואז הוא אומר, בוא נבדוק אם יש דבר אחד שעניין לי אותו, זה מעלה לי את כל הרצונות שלי. את כל הרצונות האפשריים של כל האנשים בעולם. זה בעצם מהות מה שהם חיפשו. שזה בעצם, במילים אחרות, הם חיפשו איך אפשר להיות מאושרים. איך, מה אותו דבר שכאשר יהיה אותו לאדם, האדם בעצם יהיה מאושר בשלמות. זה בעצם מה שהם חיפשו. וחקרו שנמצא אילן כזה. חשבו, נראה לנו שיש דבר כזה, שכנראה יש איזה משהו שאם אנחנו נגיע אליו, אז באמת, כשהאדם יהיה לו אותו, אז כל הציפורים וכל החיות יהיו מרוצים. מה הכוונה? שכל הרצונות של האדם, כל הכוחות, כל הדעות המנוגדות, כל הרגשות, כל התסכולים, כל הקונפליקטים, כולם יהיו מרוצים. וחקרו שנמצא אילן כזה, אמרו, יש דבר כזה. שהם דרך אגב שיקרו, כי למה הם שיקרו? בוא נחדד אחרת, אוקיי, הם לא שיקרו, הם חקרו שנמצא אילן כזה, למה, מה הקטע, ורצו ללך לשם, אל אותו אילן. עכשיו מה פה, ואז הם רצו ללכת לאותו אילן, למה? כי העונג המופלא שיש שם אצל אותו אילן, אין לשער. כי יש שם את כל העופות וכל החיות, ואין שם שום מזית משום חיה, וכל החיות מעורבים, וכל המשחקים שם, ובוודאי הוא תענוג מופלא מאוד להיות זה מצל אותו האילן. ואיפה פה השקר? השקר הוא שכל זמן שלא הגעתם אל האילן, אל תהיו בטוחים שיש כזה אילן. חקרו שיש כזה אילן. מי אמר שיש כזה אילן? מה שהיה צריך להיות? חקרו, שאולי יש כזה אילן. כל זמן שאתה עצמך לא הגעת אל האילן, לא ראית אותו במו עיניך, אל תגיד יש כזה אילן. אולי השכל שלך טועה. מה אתה בטוח שיש כזה אילן?
אני אגיד גם הפוך, כל זמן שאתה לא עברת בכל הגלובוס, בכל המקום כולו, וראית שאין כזה אילן, אז אל תגיד שאין כזה אילן. כי יש גם הרבה אנשים, מה זה בעצם אומר? כל זמן שלא הגעת לשכל של האחדות, אל תגיד שיש דבר כזה. וכל זמן שלא הגעת לשכל מוחלט, דהיינו בסוגריים, שכל של אחדות, שאין דבר כזה שכל של אחדות, אז אל תגיד שאין דבר כזה שכל של אחדות, כי אנשים כל הזמן משקרים. או שהם משקרים שאפשר להיות מאושר, או שהם משקרים שאי אפשר להיות מאושר. יש בעולם שלנו הרבה שקרנים, יש כאלה שמשקרים שבן אדם לא יכול להגיע לשלמות. ויש כאלה שמשקרים שבן אדם כן יכול להגיע לשלמות. שניהם משקרים, למה שניהם משקרים? כי כל זמן שאתה עצמך, אם לא הגעת לשלמות עדיין, אז אל תשקר ותגיד אפשר. כי מי מחשב שאפשר, אולי אי אפשר, אולי אין דבר כזה שלמות, עוד לא הגעת אליה. וגם להפך, כל זמן שאתה לא בדקת את כל האפשרויות האפשריות בצורה אובייקטיבית, דהיינו במילים אחרות, לעולם לא, כי אתה אף פעם לא יכול לבדוק את כל האפשרויות בצורה אובייקטיבית, אז אתה תגיד שאין דבר כזה שלמות, אולי יש דבר כזה שלמות ואתה לא יודע שיש, למה אתה משקר? זה השקרים של העולם, כן, כולם משקרים כל הזמן. וכולם משקרים גם את שני השקרים בו זמנית. הם מצד אחד משקרים שיש כזה שלמות, כי הם כל הזמן רוצים להתקדם בחיים, ומצד שני גם משקרים שאין דבר כזה שלמות אמיתית, ולכן הם נדפקים. הכי טוב זה להיות אמיתית. תגיד, אני לא יודע אם יש כזה דבר, או אין דבר כזה שלמות, ותחפש אותו. אם בא לך, לא בא לך, זה גם בסדר. אבל לא לשקר ולהגיד אי אפשר לדעת. יש בעולם שלנו מלא מלא שקרנים ומללים, כי זה מסכנות, להיות שקרן זה עונש. אתה המוח של הבן אדם סובל, כי הוא משקר. ומשקרים ואומרים שיש דברים שבן אדם לא יכול לדעת. אי אפשר לדעת, אין תשובה, שכל מוגבל. עכשיו, מה הכי משוגע פה בסיפור? כי אם אותו בן אדם אומר שהשכל של האדם מוגבל, או שכל מוגבל, אי אפשר לדעת שום דבר בשלמות, אז אם אתה עצמך אומר שאי אפשר לדעת שום דבר בשלמות, למה אתה אומר שאתה בטוח שאי אפשר לדעת שום דבר בשלמות? הרי אם אתה לא יודע שום דבר בשלמות, אז אתה בטוח בזה עצמו. אם אתה אומר שהשכל שלך מוגבל, שאתה לא יודע הכל, אז למה אתה כל כך מדבר בנחרצות שאי אפשר לדעת את הכל? אולי כן אפשר לדעת את הכל, אתה רק לא יודע איך. אולי. כל דבר בדבר של אדם אומר, פשוט שישאל את עצמו, אולי ההפך הוא הנכון? אולי, מי אמר? אולי בדיוק ההפך נכון? אולי יש אפשרות ואתה לא יודע. אולי אין אפשרות ורק נדמה לך שיש אפשרות, יש שני צדדים אולי. תחפש את האמת, תהיה אמיתי, תגיד אולי, תגיד אני לא יודע, אל תשקר. כל מקרה הם שיקרו. הם אמרו שנמצא אילן כזה, ורצו כבר ללכת לשם, ולמה זה השקר? כי תכף, כי מה כתוב פה, תכף נסביר רוב מה שנקרא הפסקה, וחקרו לאיזה צד צריכים ללכת לבוא אל אותו אילן, אז הם אמרו, טוב, איך אנחנו נגיע עכשיו לאותו אילן? ונפל מחלוקת ביניהם על זה, ולא היה מכריע, כי זה אמר שצריך ללכת לצד מזרח, וזה אמר שצריך ללכת לצד מערב. עד שלא היו יכולים להכריע לאיזה צד צריכים ללכת לבוא לאותו אילן. זאת אומרת, אתם לא ידעו את הדרך עדיין איך להגיע לאותו אילן. אז אם אתה לא יודע את הדרך להגיע לאותו אילן, אז מי אמר לך בכלל שאילן קיים? זה לא שאתה אומר, הנה, אני יודע את הדרך, אני הולך בה, הנה, אני רואה אותו, יש אילן. אבל עוד לא הלכת לשם. אז למה אתה משקר ואתה אומר שיש אילן? תגיד, אני אחפש אותו. למה לשקר? בכל מקרה, נחזור עכשיו טיפה אחורה. אז חקרו שנמצא כזה אילן. זאת אומרת, הגיעו למסקנה, להבנה, שזה בעצם מרמז על כל אחד ואחד, שמבין שיש דבר שקוראים לו עושר, שאם הוא ישיג אותו, יהיה לו את הכל, ואם הוא לא ישיג אותו, לא לו שום דבר, כמו שרבי נחמן אומר, כמו שאמרו, שאלו אותי, לכן אני כבר יענה עכשיו תוך כדי, שאלו אותי אם דעת חסרת מה קנית, ואם דעת קנית מה חסרת. אם יש לך דעת לא חסר לך כלום, אם אין לך דעת לא חסר לך שום דבר, מה הכוונה? אם יש לך את השכל של האחדות, אם אתה מבין שהכל אחד, מה יכול להיות חסר לך? כי כשהכל אחד, אתה לא יכול לחוות חסר, כי יש אחדות. חסר פירושו דבר שנפרד מדבר, יש שינוי. אם אין שום שינוי, אם אין שתי ישויות, מי יהיה חסר את מי? בכל מקרה, חקרו שנמצא כזה אילן, גילו שיש שכל של אחדות, ורצו ללכת לשם, כולם רצו ללכת לשם. למה רצו ללכת לשם? כי העונג המופלא שיש שם אין לשער אותו, כי יש שם את כל העופות וכל החיות. עכשיו שימו לב, רבי נחמן אומר, כי מתחת לאותו אילן שיש שם את כל ה... שכל החיות וכל העופות מסכימים להיות שם, יש שם כנראה דבר מאוד יפה לנו, כי כל הבעלי חיים ביחד וכל הציפורים ביחד וכו' וכו'. ושימו לב מה רבי נחמן אמר, אמר אין שם שום היזק,
זאת אומרת ששום חיה לא מזיקה לשום חיה, מה שנקרא גדר זאב עם כבש, ונמיר עם גדיר בת, שהכוונה היא שהרבי נחמן אומר שכל ההפכים התאחדו, כי הכסילים הדתיים שצריך לרחם עליהם, מסכנים, הם חושבים, וגם זה עם כבש, הכוונה שהזאב באמת יגור עם הכבש. ככה הם חושבים, אנשים אומללים מסכנים, כבר הסברתי למה זה לא יכול להיות כפשוטו, כי נגיד שהזאב לא יטרוף את הכבש. אוקיי, והכב, אז מה יאכלו? יאכלו עשבים. ואז מה הם יגידו? יגידו, אבל כשיבוא המשיח, אז וגר זאב עם עשב, שהזאב, שהכבשים גם כן לא יאכלו עשבים, ולניח שהכבשים לא יאכלו עשבים, אז מה, ישתו מים? אז יגידו, לא, וגם כבש עם מים, שהכבש גם לא ישתה את המים, ואחר כך בוא נגיד שהכבש לא ישתה יותר מים, יחיה מהאוויר. אז אחר כך גידו, וגר מים עם אש, כי עכשיו המים מחבים, האש מחבד המים. המים מחבים את האש, והאש מיידד את המים. נגידו, לא. אנחנו רוצים שכשיבוא המשיח הבא, שגם בכלל המים לא יחבו את האש. ואחר כך נגיד שזה יקרה, נגידו, לא, אבל אנחנו רוצים שגם זה חולה וחולה. מה שאני בא לומר, והנפרדות תמשיך לעבוד כפי שהיא, אז זה יטרוף את הכבש, וכו' וכו'. אבל, זה מה שרבי נחמן כתב, וכתב, וכולם משחקים שם. הוא לא אמר, הם יושבים דוממים. הם לא דוממים, הם משחקים שם. הם מה זה משחקים? הם רבים אחד עם השני, רבים, טורפים, עושים אותו דבר. אלא מה? שאין שם שום היזק. שאתה חווה את זה כמשחק, זה הרעיון כולו. שאתה חווה את הבלגן של היער, כמשחק, לא כשדה קרב, אתה, בתוך שדה קרב אתה חווה את זה כיצירת אמנות ולא כשדה קרב. ובוודאי הוא תענוג מופלא. למה זה תענוג מופלא? כי אז רק זה נקרא החיבור של כל ההפכים. למה רק זה? כי אם נגיד שהם לא רבים אחד עם השני בכלל, זה אחדות פשוטה, זה מסכן, זה לא רציני. החיבור של ההפכים פירושו, שיש לך אחדות ונפרדות בו זמני, שגם בצד אחד יש שם אחד טורף את השני, וגם בצד שני זה בעצם הכל אחד. זה המהות של האילן. שזה השכל של האחדות שהוא יותר גדול ממה שאנשים חושבים אחדות. אנשים חושבים אחדות, הכוונה הכל אחד. אחדות פירושו הכל לא אחד. בדיוק הפוך, ואף על פי כן הכל אחד בו זמנית. שניים בו זמנית. הפוכים, זה לא מסתדר, נכון? יפה, לכן זה כל כך יפה. כי אם זה יסתדר, אז יהיה הדבר הכי יפה בעולם. בקיצור, רצו להגיע לאותו אילן, לאותו שכל, לאותו הבנה, שכאשר יש לך אותה, אז כל החיות, כל הכוחות שבך רגועים, כל הרצונות שבך רגועים, שהסמן הרגועים, שאתה גם יכול, נגיד, הבודהיזם אומרים, אל תקשר רגשית. הפוך אומרים, תקשר רגשית, אבל זאת אומרת, שום כוח לא רגוע. כל מה שתעשה, יהיה לך חיסרון בצד השני. אבל באותו אילן, כל החיות רגועות. מה זאת אומרת כל החיות רגועות? הכוונה היא שאתה גם יכול להגיד להיקשר רגשית, וגם לא להיקשר רגשית בו זמנית. הפוך, דבר מפוכו. איך זה אפשרי? אי אפשר, נכון? חיפשו איך להגיע לאותו אילן. וחקרו, זאת אומרת, זה אפשר, כן? אבל הכוונה, לא ידעו איך להגיע. חיפשו. וחקרו לאיזה צד צריכים ללך לבוא לאותו אילן. ונפל מחלוקת על זה. מה זאת אומרת? עכשיו, כל אותם חכמי רוח, הבל ורוח, ניסו לחשוב, טוב, איך עכשיו מגיעים לאותו אילן? מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע לאותו אחדות שבו הכל אחד, שבו הפכים זה אחד וכולי? מה לעשות? ונפל מחלוקת, ולא היה מכריע ביניהם, כי אחד אמר צריך ללכת לצד הזה, ואחד לצד הזה, מה הכוונה? זה בעצם על השיטות הרוחניות שבעולם. אחד אומר צריך לעשות כך, אחד אומר צריך לעשות כך, כל אחד אומר הפוך מהשני, אחד אומר תהני יותר, אחד אומר תסגף את עצמך יותר. וכמובן שכל הסיפור הזה כולו, על מה הוא מסופר? הוא מסופר על האדם עצמו. מה זאת אומרת מסופר על עצמו? כל הקט הזאת של החכמים שחיפשה ולא יודע איך להגיע, זה הכל מדובר על כל אדם באופן עצמאי, כי כל אדם ואדם בתוכו יש את כל החכמים ואת כל הדעות השונות, והאדם עצמו לא דרך להיות מאושר, האדם עצמו שמתלבט, איך אני אהיה מאושר, מה אני אעשה? אני אקנה את זה, אני אמכור את זה, אני אתגרש, אני אתחתן, מה לעשות? זה בדיוק המחלוקת שנפלה ביניהם איך להגיע אל האילן. שאדם מתלבט, איך אני אהיה מאושר, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה. למרות שאנשים שמתלבטים מה לעשות כדי להיות מאושרים, הם בעצם יותר גרועים בשיגעון שלהם מהחכמים האלה, כי החכמים האלה לפחות חיפשו את האילן.
זאת אומרת, האדם שמתלבט עם לקנות או למכור, או מה לקנות, הוא אומר, מה יעשות אם הוא אושר, הוא בכלל טיפה. האנשים הרגילים בכלל טיפשים, למה? כן מתלבטים לגבי דבר שגם כאשר יהיה לך החכמים האלה, כי החכמים האלה לפחות חיפשו את האילן. זאת אומרת, האדם שמתלבט עם לקנות או למכור, או מה לקנות, הוא אומר, מה יעשות אם הוא אושר, הוא בכלל טיפה. האנשים הרגילים בכלל טיפשים, למה? כן מתלבטים לגבי דבר שגם כאשר יהיה לך אותו, אתה יודע מראש שלא תהיה מאושר. זה שיגעון עוד יותר גדול. בן אדם חופר, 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 מה לעשות? לקנות את זה או את זה, את זה או את זה. אבל מה זה משנה? שניהם לא עשו אותך מאושר. מה אתה כל כך אחרי זה? אם תזכה בלוטו או תהיה נכה, בעוד שנה אתה תרגיש אותו דבר. זה בדקו, מצאו, ככה בדקו. אז מה אתה כל כך אחרי, אובססיבי? למה אתה כל כך מפחד להיות נכה? ולמה אתה כל כך רוצה לזכות בלוטו? אבל בכל מקרה, שנה אחר כך אתה תרגיש אותו דבר. מה אתה כל כך משוגע על זה? עכשיו, הם לפחות התלבטו, הם לפחות קלטו שיש איזה אילן, יש איזה משהו שבו כל הרצונות מגיעים לשלמות אמיתית, והם התלבטו בעצם איך להגיע אליה. וכמובן, שמה הצליחו שזה בעצם מייצג את האדם עצמו, שהוא אין לו מושג איך להגיע לשכל של האחדות, אין לו מושג מה לעשות כדי להגיע לאחדות של המציאות, להכיל את כל ההפכים וכו' וכו'. ובא חכם אחד ואמר להם, מה הכוונה בא חכם ואמר להם? בא חכם ואמר להם, הכוונה שהאדם מקבל שכל, זה נקרא בא חכם ואמר להם. בא איזה חכם ואמר להם, למה אתם חוקרים באיזה צד ללכת אל האילן? למה אתם חוקרים איך להגיע לאילן? תחקרו בתחילה מי ומי האנשים שיכולים לבוא על אותו אילן. בכלל תחקרו האם בכלל אתם יכולים להגיע לשם. אתם חוקרים מה הדרך לשם. תשאלו בכלל האם אתם יכולים להגיע לשם. זה כמו, אני אסביר את העניין. חקרו, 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 גילו שיש אלוהים. מה זאת אומרת שיש אלוהים? גילו שיש אחדות, שיש אלוהים, שהכל אחד וכו' וכו'. אלוהים לא הכוונה האלוהים של הדתיים, זה כבר הסברנו, זה השטן. אלוהים הכוונה השכל של האחדות. זאת אומרת, חקר, האדם חקר, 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 גילה שאם הוא יצליח להגיע להיות אלוהים, אז בעצם הוא יחווה את השלמות. כמו שרבי נחמן אומר, שלמות יש רק להשם יתברך, אבל בלעדיו כולם חסרים, ומי שנכלל בו יש לו שלמות. ואז עכשיו האדם אומר, רגע, אם לאלוהים יש שלמות, אז בוא נראה איך אני יכול להפוך להיות אלוהים. אם אני אצליח לחוות את אלוהים, אז במילה אני אחווה את השלמות של אלוהים. ואז מה האדם עושה כמו כסיל? שואל, טוב, איך להתקרב לאלוהים? איך להתקרב לאלוהים? שהוא כבר משקר, למה האדם משקר? כשבן אומר, איך אפשר להתקרב לאלוהים? הוא בעצם מניח, הוא משקר, למה הוא משקר? כי הוא מניח שאפשר, עכשיו הוא שואל רק איך. נשאל, האם אפשר בכלל? שזה תמיד אני מתקן, כי אדם שואל איך אפשר, אחרי כן מי אמר שאפשר? תשאל האם אפשר? בכל מקרה, אמר להם, למה אתם חוקרים באיזה צד ללכת על אילן? תחקרו בתחילה מי ומי האנשים שיכולים לבוא לאותו אילן. למה? כי לאותו אילן לא כל אדם יכול לבוא אצלו. כי אם מי שיש לו את המידות של האילן, פה הוא כבר מגלה להם מי כן יכול להגיע אל האילן. כי מה נגיד הטעות הדתית, המהות של הדת, מה הטעות שלה? למה הם עושים מצוות כדי להתקרב לאלוהים? אבל אם הם היו שואלים את עצמם, רגע, האם בכלל אפשר להתקרב לאלוהים? מה מהותה של ההתקרבות לאלוהים? אז הם במילה היו מבינים שמהותה של ההתקרבות לאלוהים פירושו להבין שהכל אחד. ובמילה זה אומר שהתורה היא ההפך של ההתקרבות לאלוהים. כי אם אתה אומר זה מצווה וזה עבירה, אתה בעצם עושה את ההפך של ההתקרבות לאלוהים. עכשיו, בגלל שהם לא שואלים בכלל האם אפשר להתקרב לאלוהים, מה זה להתקרב לאלוהים, אלא כמו חמורי גרם עושים מצוות כדי להתקרב לאלוהים, בלי בכלל להבין מה זה אלוהים, איך להתקרב אליו, מה זה אומר, כן, לכן הם עושים בכלל, מתרחקים ממנו. כי הם בעצם עושים את ההפך של מה שהם מנסים להשיג. למה? כי הם שואלים איך, איך להתקרב לאלוהים, איך? איך? אבל מי אמר שזה טוב בכלל להתקרב אליי? מה זה להתקרב אליי? ומה זה כרוך? מה זה אומר? מה המשמעות של הדבר? לכן, פה הוא מלמד גם לשאול, צריך לדעת לשאול את השאלה הנכונה. אל תשאל איך, תשאל האם. אל תשאל איך להגיע, תשאל האם בכלל אני יכול להגיע.
ופה הוא כבר נותן להם את הטיפ, אומר להם, כי אותו אילן, לא כל אחד יכול לבוא אצלו, מי יכול להגיע לאותו אילן? כי אם מי שיש לו שלוש עמידות של האילן, רק מי שהוא דומה בשלושה דברים לאילן, לשכל הזה, רק הוא יכול להגיע לשכל. כי זה האילן, יש לו שלושה שורשים, שורש אחד הוא אמונה, והשורש השני הוא יראה, והשורש השלישי הוא ענווה, ואמת הוא גוף האילן. זאת אומרת, יש לנו אילן, שיש לו שלושה שורשים, הוא מחובר לשלושה שורשים, אמונה, יראה וענווה. ומתוך השורשים האלה, מה צומח? צומח הגוף של האילן, והגוף של האילן, מהו גוף האילן? גוף האילן הוא האמת. ומשם מוצאים ענפים בעל, כן, אי אפשר לבוא אל האילן, כי אם מי שיש לו מידות הללו ענן. וכמובן, עכשיו אני מוסיף, וכמובן, שכמו שרבי נחמן אמר, אמונה, יראה וענווה, הוא גם יכול להגיד שמחה, שמחה, תפילה ותורה וגוף האילן זה נר נשמה. כן, יכול להגיד משהו, זה לא משנה, הוא נתן פה שלושה שורשים, תכף נדבר עליהם קצת, אבל מצד האמת זה לא דווקא שלושה שורשים האלה, כי בסופו של דבר כדי להגיע לאמת אתה צריך להגיע לשורש של כל הדברים בעולם. כל הדברים בעולם הם שורשים של האמת. בסוף הכל מתאחד לאותה נקודה. זה לא רק אמונה, יראה וענווה. גם כפירה, אהבה וגאווה. גם הם השורשים של האמת. בן אדם שיכפור עד הסוף, בן אדם שיוהב עד הסוף, ההפך של יראה, בן אדם שתהיה לו גאווה עד הסוף, גם הוא בסוף יגיע לאמת. כן, הכל בסוף מצטלב לתוך האמת. ככה שרבי נחמן בחר פה שלושה דברים. שלושה דברים שהם לא קריטיים בעניין, אבל נסביר אותם בקצרה. אמונה, מה זה אמונה? אז אמונה כמובן, בפשוטו, קודם כל נסביר את הפירוש האמיתי. אמונה פירושו השכל הגדול, השכל שמעל השכל, השכל האמת, השכל הנקט. כשרבי נחמן אומר אמונה, פירושו השכל הגדול. אמונה פירושו שכל, שלא יתעור, חס וחלילה, רבי נחמן לא היה משוגע. המשוגעים מאמינים, בינם שלא יודע מאמין, אם אתה לא יודע, אז אתה מאמין. שזה נקרא שקרן, כי אם אתה לא יודע, תגיד שאתה לא יודע, למה אתה מאמין? אם יש משהו שאתה יודע אותו, תגיד שאתה יודע אותו. עכשיו, אם אתה מאמין בו, זאת אומרת שאתה לא יודע אותו. אז אם אתה לא יודע אותו, תגיד שאתה לא יודע, אל תגיד שאתה מאמין. רק שקרן מאמין. השקרנים מאמינים, למה? כי הם גם לא יודעים וגם משקרים שזה נכון. למה לשקר? תגיד לא יודע. אז לכן רבי נחמן חס וחלילה לחשוב שהוא התכוון לשקר, לאמונת השקר. חס וחלילה, רבי נחמן שאומר אמונה, הכוונה השכל הנקנה, שהוא נקרא תבוא את השוב עם ראש המנה, השכל העליון שמעל השכל. הכוונה, שורש השכל זה נקרא אמונה. עכשיו אני אוסיף ואגיד שגם בפשוטו, בן אדם שרוצה שתהיה לאמונה, נגיד שאמונה זה כפשוטו, אוקיי? אבל אתה צריך שיהיה לך אמונה בשלמות. ואמונה בשלמות זה נגד השכל, מה שרבי נחמן הסביר אותו עשה מחדלת, על החלל הפנוי. והדרך היחידה להגיע לאמונה בשלמות, זה על ידי שאתה מנקה את עצמך מהשכל לגמרי, חס וחלילה, בלי שכל, רק אמונה, בלי שכל. אבל אין שום דרך בעולם להגיע לרק אמונה, בלי שכל, בלי להתמודד עם השכל. אתה קודם כל חייב להתמודד עם השכל כדי לזרוק אותו לגמרי. אתה לא יכול, אין שום דרך שבנם יהיה לו אמונה בלי שום שכל, בלי שלפני כן הוא יתמודד עם השכל, כי אתה חייב לנקות השכל, אתה לא יכול לברוח ממנו. לכן בין כך ובין כך, מה שלא נגיד אמונה, בסופו של דבר, אם זה בשלמות, אתה מגיע לשכל. אתה חייב, אתה לא יכול להאמין בשלמות ללא כל טיפת שכל, בלי שלפני כן יטרלת את כל השכל ונטל את השכל, אפשר עם שכל. ושהם יבדקו שכל אחד יכול לבדוק האם הוא מסוגל לא לברוח מהשכל, אלא לנטרל את השכל בשורשו, כדי לנטרל את השכל בשורשו ולהיות רק באמונה פשוטה, לשם כך אתה צריך שיהיה לך יותר שכל מהשכל, אתה צריך שיהיה לך שכל, להבין את השכל של השכל, להבין את שורש השכל, לנטרל אותו ולהישאר עם אמונה. לכן אתה בכל מקרה צריך בסופו של דבר שכל. עכשיו, השני הוא יראה. מה זה יראה? הכוונה של אדם צריך שיהיה לו יראת שמיים. עכשיו, מה זה יראת שמיים? הרבה נחל להסביר, יראת שמיים פירושו שידע ממי יתיירא. זאת אומרת, שתבין ממה אתה מפחד. תבין את שורש הפחד שלך, תבין מהו שורש הפחד. עכשיו, הפחד בשורשו הוא טוב. הפחד, היראה והאהבה הם בשורשם אחד. לתקן, להעלות את מידת היראה לשורשה, מה שרבי נחמן מביא, להעלות את מידת היראה לשורשה, פירושו שהיראה והאהבה יהיו אצלך אחד. ואני אקצין ואגיד,
תחשוב על החרדה הכי גדולה שאתה לא רוצה לחוות אותה, תחשוב על הדבר הכי רע שאתה לא רוצה לחוות אותו. עכשיו תביא את עצמך למצב שתהיה מסוגל להכיל אותו ברמה הרגשית כדבר טוב וליהנות ממנו כאילו הדבר הכי טוב בעולם. זה נקרא לתקן למידת העירה, שאתה מחבר את העירה ואת העבר. הדבר השלישי זה הענבה. הדבר השלישי, רבי נחמן אומר, אתה רוצה להגיע לאילן, אני צריך שיהיה לך ענבה. עכשיו, מה זה ענבה? ענבה, יש הרבה סוגים של ענבה. יש את הענבה של השקרנים, שאומרים, אני אפס, אני אפס. כן, כמו איזה שקרן מפורסם, שאומר לתלמידים שלו, תגידו, אני אפס, אני אפס. יש הרבה שקרנים כאלה, ככה שזה מדובר על כולם. כל אחד שיחשוב על מי הוא מכיר, זה מדובר עליו. גם עליו, לא עליו, גם עליו. אני אפס, אני כלום, אני כלום, אני כלום. זה שקר, זה נקרא, רבי נחמן אומר, ענבה של שקר. כי אם אתה כלום, למה אתה צריך להגיד שאתה כלום? רבי נחמן אומר, אנשים אין להם מושג מה זה ענבה. רבי נחמן אומר, מי שמתקרב לצדיק אמיתי, מה הוא מקבל? כבונוס גאווה, גדלות. אם, איך אתה יודע אם התקרבת לצדיק אמיתי או לא? אם מתחיל להיות לך גאווה, אם אתה מתחיל להיות לך גאווה, זה סימן שהתקרבת לצדיק אמיתי. אבל אתה יודע איזה גאווה צריכה להיות לך? הגאווה של ענבה. מה זאת אומרת גאווה של ענבה? רבי נחמן לא הסביר, רק אמר שאתה לא מבין. אני אוסיף עוד משהו. רבי נחמן כותב שמי שרוצה להגיע לשכל של ארץ ישראל צריך לשכוח את השכל של חוץ לארץ. רבי נחמן אומר, איך תשכח את השכל של חוץ לארץ? על ידי שתהיה לך גאווה. כי מי שיש לו גאווה שוכח את כל מה שהוא למד. ולכן אם אתה רוצה להגיע לארץ ישראל, לשכל הגדול, האמת, מה אתה צריך? אתה צריך שיהיה לך גאווה, שאתה תשכח את השכל של חוץ לארץ, ואז אתה תקבל שכל גדול יותר. רבי נחמן אומר, אבל צריך גאווה בחוכמה, כי יש כל מיני סוגים של גאווה. בכל מקרה, הרעיון הוא שהגאווה והענווה זה בכלל לא מה שהם מבינים. זה בכלל עניין אחר לגמרי. גאווה אמיתית, או ענווה אמיתית, זה אותו דבר. מה זה ענווה אמיתית? פירושו ידיעת האמת, ידיעת ערך עצמך. מה זה ערך עצמך? זאת שאלת השאלות. ערך עצמך בפשוטו פירושו תדע מי אתה. כשאתה אומר את המילה אני, תדע מה הפירוש. אם בן אדם לא יודע מה פירוש המילה אני, אז הוא לא יודע את הערך של עצמו שבן אומר אני רוצה, אני עשיתי, אני הלכתי, מה זה אני? ידיעת ערך עצמך פירושו תדע מה פירוש המושג כשאתה אומר אני. מה זה אני? אז יש כאלה שחושבים שאני זה הכוונה ביטוי של אלוהים, או גאונים גדולים. הוא אומר, אתה יודע, אני יודע שאני זה חלק אלוה ממעל. ומה זה אלוה? ומה זה ממעל? ואיך זה חלק שלו? ואיך זה מתחבר אליו? בקיצור, גם אם בן אדם חושב שהוא זה ביטוי של אלוהים, זה לא אומר שהוא יודע מי הוא, כי הוא עדיין לא יודע מי זה אלוהים. אתה חייב להבין מי זה אלוהים, ממה אלוהים עצמו עשוי, כשאלוהים אומר אני, למה הוא עצמו מתכוון, ועכשיו תבין מה זה נקרא. כשאתה אומר אני, אם אתה חלק מאלוהים, ואתה לא מבין מה זה אלוהים, אז אתה גם לא מבין את עצמך. דיינו בשורה התחתונה, ידיעת ערך עצמך פירושו הבנת מהותך. וכמובן שאפשר לעשות את זה בכל מיני כיוונים. ואמת הוא גוף האילן. רבי נחמן אומר לך, אתה יודע מהו אותו אילן שמחזיק את הענפים שתחתיו נמצאים כל הבעלי חיים ועליו נמצאות כל הציפורים? אמת. אמת זה גוף האילן, זה פשוט מסה רצינית של אמת, רק אמת יש שם. יש הרבה דברים שמובילים אותך אל האמת, אבל בסופו של דבר, אם אתה רוצה לחוות את האחדות, שכל החיות יגיעו על סיפוקם, ושיריבו ביניהם, ואף פי כן תחווה את זה כאחדות, ושכל הציפורים יהיו מרוצות וכו' וכו', לשם ככה אתה צריך שיהיה לך את גוף האילן, אתה צריך שיהיה לך את האמת. בסופו של דבר בתכלית אתה צריך להגיע אל האמת. שזה דבר גדול, צריך להתבונן בדבר הזה, כי רבי נחמן אומר, רק האמת היא אותו, רק ממנה יוצאים הענפים שנמצאות שם הציפורים והבעלי חיים. האמת, האמת, מה זה אומר האמת? האמת פירושו להפסיק לשקר. מה שאתה, לשלב א', מה שאתה לא בטוח, אל תגיד אני בטוח. עכשיו, זה לא אומר שתגיד שזה לא נכון. כל זמן שאתה לא יודע אם משהו מסוים במוחלטות אם הוא נכון או לא נכון, תגיד אני לא יודע. אל תגיד זה נכון או תגיד זה לא נכון. פשוט תגיד אני לא יודע. תתרבן, תרבן את עצמו אמור, אני יודע. לא יודע, אולי זה נכון. בן אדם שחושב שהוא לא בסדר זה שהוא שקרן. כל בן אדם בעולם שחושב שהוא לא בסדר הוא שקרן. למה? כולם אתה בסדר ואתה לא יודע שאתה בסדר.
אולי, אתה אומר, מה זאת אומרת, אבל מה? אבל אני אשתירה מה עשיתי, זה לא בסדר. ואולי זה הכי בסדר, וכולם לא בסדר בזה שהם חושבים שאתה לא בסדר, ואתה בכלל הכי בסדר בעולם. ולהפך, בן אדם שאומר, אני בסדר. אתה גם שקרן, אולי אתה לא בסדר, וכולם, הם לא בסדר בזה שהם חושבים שאתה בסדר, בכלל אתה הכי לא בסדר בעולם. אולי. מה, אתה יודע הכל? כל זמן שאתה לא יודע הכל. תגיד, אני לא יודע, אל תגיד לו אני בסדר, אל תגיד, אני לא בסדר. ואלו, ואומר להם, אי אפשר לבוא לאילן, כי מי שיש בו את המידות הללו הנעל. ואלו הקט הנעל, היה ביניהם אחדות גדול מאוד, ולא רצו להתפרד זה מזה, שקצתם הלכו אל האילן וקצתם יישארו. זאת אומרת, עכשיו מה היו צריכים לעשות? כי לא היו כולם רואים לבוא לאילן, כי לא נמצא ביניהם כי קצתם שוב המידות הנעל. אבל השם לא היו בהם אלו המידות, ועל כן התעכבו כולם עד שיהיו גאים ותורכים, שם אנשי הקט הנעל, עד שיהיו בהם גם כן המידות הנעל, כדי שיהיו רואים לבוא לאילן, וכן עשו וגעו ותרחו, עד שבאו לאלו המידות, ועזי שבאו כולם לאלו המידות. עזי באו כולם לדעת אחת, וסכימו דרך אחת ללך באותו דרך אל אותו אילן נעל, והלכו כולם. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, עכשיו מה הם עשו? אז אותו חכם אמר להם, אתם לא יכולים ללכת על אילן, רק מי שיש לו את המידות האלה. אז מה הם בדקו? עשו מיד בדק בית מהיר, וראו שלא לכולם יש את המידות האלה. אז מה הם עשו? הם לא אמרו, טוב, בוא נתחיל ללכת, ומי שעוד אין לו את המידות, שישאר פה ושיבוא אחרינו. לא, אמרו, בוא נחכה עד שלכולם יהיה את המידות האלה, ואז ביחד נלך על אותו אילן. ורבי נחמן פה הוסיף משהו מאוד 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 חשוב שצריך לשים לב לב. רבי נחמן אומר, כשבאו כולם לאלו המידות, אזי באו כולם על דעת אחת, והסכימו כולם על דרך אחת. מה רבי נחמן בעצם רומז לך? מה הכוונה? מה מהות העניין? המהות העניין פשוטה. בתוך כל אדם ואדם יש כוחות שונים, רצונות שונים, כוחות שונים, שכלים שונים, תאוות שונות, דמיונות שונות, רמות שונות של רוחניות. כל הדעות השונות בעולם נמצאות בתוך כל אדם ואדם. עכשיו, חלק מהכוחות שבתוך האדם ראויים יותר להגיע לאמת, וחלק פחות. כל אחד ראוי ברמה מסוימת. הרעיון הוא שהאדם צריך כולו כישות אחת להגיע אל האחדות. הוא לא יכול להגיד, טוב, אז התכונה הזאת שמתגיע לאחדות, בתכונה שלא תגיע לאחדות, אי אפשר. אתה צריך שכולך, שכל הכוחות שלך יגיעו לאחדות. זה הרעיון של כל החכמים שכולם הולכים. אתה חייב ליישר קו, ליישר את כל, בכולך ליישר את כל התכונות שבך, שכל התכונות שבך יהיו, מה זה השלמות? השלמות זה בעצם מה שיש אחרי המאה אחוז. אחרי המאה אחוז. ואתה לא יכול להגיד, טוב, התכונה הזאת אני כבר קרוב, בוא נתקדם, התכונה הזאת נשאיר אותה מאחור. אין דבר כזה, צריך את כל התכונות שלך למאה אחוז, את כל הפוטנציאל שלך להוציא למאה אחוז, ואז אתה תוכל לעבור לשלב הבא. רבי נחמן אומר שרק שכולם הגיעו למידות האלה, רק אז הם פתאום הסכימו באיזה דרך ללכת. זאת אומרת שכל זמן, אפשר לפרש את זה בכמה פירושים, אבל המהות של העניין, שרק כאשר האדם מיישר קו לגמרי, מה זאת אומרת מיישר קו לגמרי? שהוא כל הכוחות שבו מאוזנים. לא שהוא אומר, טוב, אז אני, יאללה, בוא נתקדם אל האחדות ונתקדם. מה נתקדם? חכה, אתה, יש לך פה עוד שיגונות שאתה עושה. זאת אומרת, תתחיל לבדוק דבר, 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 דבר שאתה עושה. אל תקפוץ. תעשה מסודר. זה כמו שאנשים אומרים, אני רוצה שתסביר לי את הבחירה של אלוהים. זאת אומרת, הבחירה שלהם הם עוד לא מבינים. אני אומר, אני רוצה תסביר לי מה זה אלוהים, והוא לא יבין את עצמו, נגיד, אוקיי? עכשיו, זה בסדר גמור שכדי להבין את עצמך, אתה נסה להבין את אלוהים, אבל אתה עדיין עוד לא נמצא שם בכלל. מה, וכי כבר סיימת את כל הדברים בעולם, עכשיו רק זה הדבר האחרון שנשאר לך להבין? הרעיון הוא שזה כמו פירמידה. ואתה צריך לגייס את כל הכוחות כדי להגיע לראש הפירמידה. אתה לא יכול לטפס רק במקום אחד. למרות שבפועל הפירמידה אפשר לטפס במקום אחד, כן? אתה יכול עם כוח אחד, חוד החנית, להגיע לראש הפירמידה, אבל הרעיון הוא שאתה צריך את כל הגוף, אתה צריך מסה מאוד גדולה של המון שכל, רבי נחמן אומר. יש התבוננות כזאת שצריך כל הון בעלמה. יש שכל מסוים שכדי להגיע אליו אתה צריך את כל השכל שבעולם, את כל ההקדמות שבעולם אתה צריך כדי להגיע אליו. הכוונה שאתה צריך לאסוף הרבה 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 שכל, הרבה חוכמה,
כדי לקבל את השכל הגדול ביותר. ולכן כל החכמים, זאת אומרת, שאם יש לך טעויות לוגיות או טעויות בגישה שלך בתחום אחד, אל תצפה להגיע לאחדות, כי אתה צריך שכל הכוחות שבך יהיו מוזנים כדי שנוכל להגיע לאחדות. אתה צריך לכוונן את כל המנגנון. כי כל אחד ואחד הוא חכם בדברים מסוימים, וטיפש בדברים אחרים. בדברים מסוימים הוא יותר תכליתי, בדברים אחרים הוא פחות תכליתי. בדברים מסוימים הוא יותר אמיתי, בדברים אחרים הוא פחות אמיתי. אז אל תחשוב שאם יש לך כמה חכמים שהם אמיתיים, באמצעות זה אתה תגיע לאילן. אתה צריך שכל החכמים יהיו אמיתיים. שכולך תהיה אמיתי, שכולך תהיה תכליתי או חוסר תכליתי, זה לא משנה, שכולך תהיה מכוונן, ממוקד אל, אל המטרה. אתה לא יכול להגיד, טוב, חלק אני בסדר, חלק אני לא בסדר, אבל להתקדם. אי אפשר, אתה צריך כולך ליישר קו. בלי זה אין שום אפשרות להתקדם. רבי נחמן אומר, אפלה ופלא, ברגע שהאדם אישר קו לגמרי, ברגע שהוא אומר, טוב, עכשיו כל התכונות שבי הן מאוזנות, ברגע שאדם באמת מגיע לזה, מה שקורה, שפתאום הוא קולט מה הוא צריך לעשות, פתאום הוא מבין בדיוק מה הדרך. כי הרבה אנשים אומרים, מה הדרך, מה הדרך, ואיך ללכת? למה אומרים את זה? כי יש להם מוח מעוות, כי חלק מהם יותר אמיתי וחלק פחות אמיתי, וזה כמו חבורה של אנשים עם כוחות שונים, שמנסים לרוץ במהירות אחידה, אבל אתה לא יכול לרוץ במהירות אחידה אם יש כוחות שונים בקבוצה, והם כולם מנסים עוד להגיע למהירות אינסופית. אתה צריך לעשות תרגילי כושר שכולם, שכל החלקים, נגיד החללית שלאחרונה שהתרסקה בשמיים, למה? כי היה שם חתיכה קטנה, החללית מאוד חזקה, אבל החתיכה הקטנה שלא הייתה מספיק חזקה, בגללה התפרקה החללית. זאת אומרת, החוזק של השרשרת נמדד לפי החוליה החלשה ביותר. אתה לא יכול להחזיק עם שרשרת, נגיד שיש לך שרשרת שעשויה מפלדה, שעל כל חוליית פלדה אתה יכול לשים 10 טון. ויש לך 100 טבעות כאלה, 100 טבעות, שכל טבעת אתה יכול לשים עליה 10 טון, הן מחוברות אחת לשנייה, אבל יש שם טבעת אחת קטנה, שאי אפשר להחזיק עליה רק 50 טון, לא 10 טון, לא, אפשר להחזיק עליה חצי קילו נגיד, אוקיי? בוא נקנה לכיוון השני, חצי קילו. עכשיו נשאל שאלה, האם השרשרת הזאת, ש-99.9999% ממנה עשוי מחלקים שכל חלק מחזיק 10 טון, האם, אבל יש חלק אחד שמחזיק רק חצי קילו, האם אפשר לשים עליה 2 קילו? קילו? אי אפשר. אפשר לשים עליה 600 גרם? אי אפשר. למה? לא משנה כמה שרשרת שלך חזקה, מספיק שיש חוליה אחת קטנה. לא משנה כמה המחשב שלך מתוחכם, מספיק שיש וירוס אחד במחשב, מספיק שיש הגוונה רקובה אחת, וזה דופן, וזה מראה לך את כל, את כל האוכל. מספיק שיש טיפת רעל אחת באוכל, וכל האוכל הופך להיות רעיל. פעם, זה דימויים שונים, כן? כי בשרשרת, הן תלויות אחת בשנייה באוכל, יכול להיות שאתה יכול לאכול מהצד הזה ששם הרעל לא נכנס. אבל בכל מקרה פה מדובר שהאדם כולו אמור לעבור טרנספורמציה לתוך האילן. כל החיות אמורות לנוח, כל החיות. לכן אתה צריך שיהיו איזה זמן עד שהיו רואים מרחוק את האילן. עכשיו, מה קרה? שימו לב, רבי נחמן אומר, גם אחרי שכל הכוחות שלך מאוחדים ואתה אישרת קו וכו' וכו', עדיין אתה לא מיד מגיע לאילן. גם אחרי שאתה בטוח באיזה דרך ללכת לאילן, אתה לא מיד מגיע לאילן. רבי נחמן אומר, והלכו איזה זמן, הם עדיין היו צריכים לצעוד בדרך עד שהיו רואים מרחוק את האילן. זאת אומרת, קודם כל, אתה צריך שכל הכוחות שבך יהיו מאוחדים, שכל הכוחות שבך יהיו מתוקנים, שתהיה תכליתי בכל, שתהיה אמיתי בכל, שתהיה מדויק בכל. שזה עצמו לוקח זמן. אחר כך, מה שקורה זה שאחרי שהמוח שלך מיושר, עכשיו בעצם אתה מבין באיזה דרך צריך ללכת כדי להגיע אל השכל של האחדות. ואז אתה לא מיד מגיע. עכשיו אתה הולך עוד זמן עד שאתה רואה מרחוק, אתה רואה את האילן. זה לא שאתה ישר אומר, טוב, עכשיו הבנתי את הדרך, עכשיו אני אלך, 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 ויגיע. לא. עכשיו אתה תלך, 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 ואז אתה תראה את האילן מרחוק. זאת אומרת, גם לראות את האילן מרחוק,
גם זה צריך זמן ומאמץ. שזה בעצם אומר, כמו על אבת מלכה בעבדת בת מלך, על אבת מלך, בסיפור מעבדת בת מלך, שהוא הבין, כתוב שהוא לקח לו מזונות, וישב אצל גביר אחד, כי הבין שצריך לשום שכל כדי להוציאה. זאת אומרת, הוא קלט שעכשיו יש פה איזה דרך מסוימת, ועכשיו אמור לקחת זמן. עכשיו לקח להם זמן, קודם כל הם הבינו שיש אילן. עכשיו, אחר כך הם הבינו מה הדרך אל האילן. אחר כך הם הלכו בדרך אל האילן, עכשיו הם רואים את האילן מרחוק, ועכשיו מה יקרה? והסתכלו וראו, והנה אין האילן עומד במקום כלל, כי אין לאילן מקום כלל, ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? זאת אומרת, זה בעצם מרמז על האדם שעובר דברים ודברים ודברים ודברים, ומיישר את עצמו וכו' וכו', עובר את כל מה שעובר, וקולט בכלל שיש אילן, מה הכוונה קולט שיש אילן? קולט שיש שכל מסוים, שיש דבר מסוים, שאם יהיה לך אותו, תמיד יהיה לך טוב, תמיד יהיה מאושר, כל הרצונות שלך יהיו מלאים וכו' וכו'. ואחר כך הוא עובר עוד ועוד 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 דברים, כדי שהוא בכלל יהיה ראוי להגיע אל האילן הזה. ואחר כך הוא עובר עוד ועוד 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 דברים שצועד בדרך אל האילן הזה, זאת אומרת, הוא צועד אל השכל של האחדות. ואחר כך, אחרי שהוא עבר את כל הדברים האלה, עכשיו הוא רואה מרחוק את השכל של האחדות, ומה הוא קולט? שהוא לא יכול להגיע אליו. אין שום אפשרות בעולם להגיע לשכל של האחדות. אחרי שהבנת שאולי יש אחדות, והבנת מה הדרך אל האחדות, והתקרבת לאחדות, עכשיו מה התובנה הגדולה ביותר שקיבלת? שאי אפשר להגיע לאחדות. לכן אני תמיד אומר שהאינדיקציה של האדם לדעת האם הוא קרוב או רחוק מהאחדות, אחת מהאינדיקציות זה עד כמה הבנת שאתה לא יכול להתקרב לאחדות. כי האחדות היא פרדוקס, וכל זמן שאתה לא מבין את הפרדוקס, כל זמן שאתה לא מבין שהדבר בלתי אפשרי, אתה עדיין לא הבנת בכלל את האחדות. כל זמן שבן אדם חושב שהוא יכול להתקרב לאלוהים, אז הוא כסיל, כי הוא לא הבין שלאלוהים אי אפשר להתקרב. רק אחרי שתבין שאלוהים אי אפשר להתקרב, רק אז אפשר להתחיל לדבר על איך להתקרב אליו. ולכן, הרבה פעמים בן אדם שמתקדם רוחנית, הוא כביכול חווה שהוא בכלל מתרחק. הוא אומר, רגע, לפני שהכרתי את אליעד, לדוגמה, אבל אני, ואני אסביר את זה פשוט, בן אדם נגיד, היה בכל מיני שיטות רוחניות וחשב שהוא מתקדם. ואז הוא נגיד מכיר אותי, אליה, נגיד את החשיבה, ואז הוא מתחיל לשאול שאלות וזה וזה, ואז הוא מגלה שהדבר בלתי אפשרי לביצוע, ואז הוא אומר, רגע, אני כבר הולך אחרי אליה, ועכשיו אני מרגיש שאני עוד יותר רחוק בכלל. למה עוד יותר רחוק? כי קודם חשבתי שאני יכול להתקרב, עכשיו בכלל הבנתי שאני לא יכול להתקרב. ואז אדם חושב שהוא התרחק מהאחדות, אבל פה כתוב הפוך, כי כאשר תתקרב אל האחדות, אתה בעצם תבין, אחד מהדברים שקורים לך בדרך אל האחדות, זה שאתה מבין שאתה לא יכול להשיג אותה. זה שקיבלת שכל להבין שאתה לא יכול להשיג את האחדות, זה עצמו חלק מההתקרבות שלך לאחדות. זה מה שאמרו. ומאחר שאין למקום איך אפשר לבוא אליו, הם בעצם ראו שהאילן, העץ של האחדות, יש אילן, כן, יש אילן. יש אילן, יש שכל של האחדות, אבל איפה נמצא? בשום מקום. עכשיו, אם הוא לא נמצא בשום מקום, אם הוא נמצא באוויר, אם הוא נמצא... אין לו מקום, הוא לא נמצא בתוך שום מקום, אז איך תגיע אליו? זאת אומרת, כבר הלכת, התקדמת, עכשיו אתה אומר, עכשיו הבנתי שאני לא יכול להגיע. זה גם כן המון שכל, גם בן אדם שיבין שהוא לא יכול, גם צריך הרבה מאוד שכל. בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט, שימו לב, יש בזה המון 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 שכל להתבונן פה בדבר. שימו לב, מה החוויה, שמה החוויה שהייתה להם לפני שהם הגיעו בסוף אליה, אל האילן, כי בסוף הם הגיעו אליו? מה הייתה החוויה שהם לא יכולים להגיע אליו? זאת אומרת, כל זמן שאתה חושב שאתה יכול להגיע אליו, אתה אומר, כן, אולי יש איזה דרך, אולי פה, אולי שם, אתה עדיין רחוק מהאילן. עכשיו אני אגיד יותר מזה, למה? כי מהות האילן פירושו שהשאלה מתהפכת לך לתשובה. שהשאלה מתהפכת על תשובה אחת ועכשיו, יש את הכסילים שהם מאמינים שאי אפשר להתקרב לאלוהים. הם מאמינים, הם פסיכים, מאמינים אי אפשר
לא יבני אדם וחי, כל מיני מעל השכל, כל מיני סיסמאות נבובות כאלה ואחרות, כל מיני שקרים כאלה ואחרים, שאומרים אדם לא יכול להתקרב לאלוהים. למה? כי הם טיפשים ולא מבינים שאפשר. עכשיו, יש את החכמים שחוקרים, חוקרים, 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 ומבינים שלהתקרב לאלוהים, מבינים מה זה אלוהים, ואז הם מבינים שאי אפשר להתקרב לאלוהים. מסיבה מאוד מסוימת. למה? כי הם מגיעים לפרדוקס מסוים. כי הם חוקרים את השאלות של החלל הפנוי, והם מבינים את השאלות של החלל הפנוי, ואז הם מבינים שהם בעצם לא יכולים לפצח את החלל הפנוי. ולהתקרב לאלוהים פירושו להבין את שאלת החלל הפנוי על בוריה. להתקרב לאלוהים, להגיע לאילן שנמצא מחוץ למקום, פירושו להבין בשלמות למה אתה לא יכול להתקרב אליו. ההבנה בשלמות למה אתה לא יכול להתקרב אליו היא זו שמקרבת אותך אליו. עכשיו, ולמה? כי האחדות, איך האדם חווה את האחדות? בשכל, כן? הוא מגיע לזה בשכל ואז הוא חווה את זה ברגש. אבל בכל מקרה אתה צריך גם בשכל להכיל את שני ההפכים. עכשיו, איך אתה מכיל את שני ההפכים? על ידי שבשכל שלך אתה מבין שבעצם יש שאלה של שני ההפכים. כל זמן שלא חווית בעוצמה של 100%, בעוצמה אינסופית, את השאלה של ההפכים, של הפרדוקס המוחלט, כל זמן שלא חווית ב-100%, שאין לך שום אפשרות להסביר בשכל את המציאות, אתה עדיין תישאר בגיהנום, בתוך המקום. רק כאשר אתה מבין ב-100%, באין סוף אחוז, רק כאשר אין לך צל צילו של ספק, שאין לך שום אפשרות להבין בשכל את המציאות, בשום צורה, בשום רופת, בשום עניין, בשום דבר, רק כאשר אתה מבין שאתה לא מבין שום דבר, רק אז, אבל באופן מוחלט, לא באופן חלקי, לא שאתה פסיכי כסיל שמאמין שאי אפשר להבין. רק כאשר אתה מבין באופן מוחלט את כל המציאות, ומבין באופן מוחלט שאתה לא מבין שום דבר במציאות, שום דבר, זאת אומרת שום דבר בשום עניין, בשום נושא, בשום דבר, כי אתה חווה פרדוקס אינסופי בכל הבנה והבנה שיש לך. למה אתה לא יכול להבין? ובגלל שיגונות כאלה אחרים. כי אתה פשוט חווה פרדוקס, דהיינו דבר שסותר את עצמו מצד עצמו, מצד מהותו, בכל מחשבה ומחשבה, שכל מחשבה ומחשבה שיש לך בראש היא פרדוקסלית. שאתה לא מצליח לחשוב על, שאתה לא מצליח לחשוב על שום דבר שאין בו סתירה עצמית. כל מחשבה שאתה חושב יש בה סתירה. אתה לא מסוגל לחשוב על שום דבר. האדם מגיע בחקירה למצב שלא משנה מה הוא חושב עליו, הוא קולט שמשהו פה לא מסתדר. לא משנה איזה מחשבה. לא משנה מה. הוא חושב את המילה אני, חושב את המילה לא אני, חושב את המילה קיר, חושב את המילה תרנגול, לא משנה. כל המחשבה, המחשבה שהוא חושב, הוא חווה אותה ככאב ראש. למה? כי כל המחשבות הוא חווה את הפרדוקס של הצמצום בעצם. שזה בעצם שהם ראו שלאילן אין מקום. רגע, השכל הזה בכלל, אי אפשר להבין אותו. אין אפשרות להבין. זאת אומרת שהחוויה של החוסר הבנה, היא בעצם נמצאת, היא המפתח להבנה. כי רק אחרי שאתה מבין שאתה לא יכול להבין, אז משהו משתלם לך בראש, ואתה אומר, רגע, השאלה הזאת שכל דבר הוא פרדוקס, זה לא שאלה, זה בכלל תשובה. התשובה היא שבאמת הכל אחד, והיש והאין הם אחד. ואנחנו בצמצום לא חווים את זה ככה, ואז בכלל השאלה מתהפכת לך לתשובה. בכל מקרה, הדגש פה בעניין, שתבין שכאשר אתה מתחיל להבין שאתה לא מצליח להבין, כי אתה אומר, רגע, איך אני מבין את הסיבה הראשונה? אבל מה קדם לה? מה היה לפני השורש? מה היה לפני הסיבה הראשונה? מה הסיבה של הסיבה הראשונה? מה השורש של השורש? מי ברא את אלוהים? כל השאלות האלה. ברגע שאתה מבין שאתה לא מתחיל להבין, ואתה מעמיק ומעמיק ומעמיק, ככל שאתה מבין טוב יותר שאתה לא יכול להבין, וככל שחוויית החוסר הבנה מתפשטת אצלך על כל הדברים, עד שאתה מגיע למצב שאתה לא מבין שום דבר, בשום נושא, אתה לא מבין מה זה יד, אתה לא מבין מה זה בית, אתה לא מבין כלום, אתה לא מבין שום דבר, אתה
אתה לא מבין, אז בסוף מתהפך לך, ואז אתה מפחד שאתה הולך להשתגע, ואתה נלחץ, ואז הכל מתהפך לך לחוויה אחרת, לחוויה של אחדות בכלל. בכל מקרה, הם הבינו שהאילן לא עומד במקום כלל. כי אין לאילן מקום כלל, האילן הזה נמצא בכלל מחוץ למקום, איך אפשר להגיע אליו? עכשיו, אני פה הסברתי כל מיני הסברים בדרך, אבל אני אסביר יותר פשוט את משהו שיותר תואם את מה שקורה פה. הם בעצם הבינו שהדרך למלא את כל הרצונות זה על ידי שלא יהיה לך רצון, לצורך העניין. וכאנלוגיה, אני רק לוקח את זה כנתיב אחד. והם בעצם הבינו שמאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? זאת אומרת, הם הבינו מאחר שבסופו של דבר אתה צריך להיות ללא רצון, אז איך אפשר לבוא אליו? כי אם אני ארצה לבוא אליו, אז זה בעצם נוגד את מהותו שהוא ללא רצון. מה שאני בעצם אומר, הם קלטו שאין שום אפשרות שבן אדם יחווה את השלמות. כי עצם הרצון שלך להתקרב לאלוהים, זה עצמו מרחיק אותך מאלוהים. עצם זה שאתה מנסה לא לעשות, זה עצמו לעשות. זה שאתה לא רוצה לרצות, זה שאתה רוצה לא לרצות, זה עצמו צרה צרורה. זה שאתה רוצה להיות מאושר, זה עצמו חוסר אושר. כן, בדיוק הפוך. זה נקרא שאין לאילן מקום. מה הכוונה? אין מקום, אין אחיזה, אין אפשרות להגיע אליו. אתה לא יכול להגיע לאילן הזה, אין לו מקום בכלל. ואי אפשר לבוא אליו, כי יש פה פרדוקס, איך נגיע אליו? אנחנו לא יכולים לצאת מחוץ למקום, זה כמו ללכת לשום מקום. איך אתה יכול ללכת לשום מקום? כמו תנסה לא לרצות שום דבר, תנסה לא לנסות. איך אפשר לנסות לא לנסות? איך אפשר? ואני, היינו, זה ההוקיר, הייתי גם כן שם עם ההם, ואמרתי להם, אני יכול להביא אתכם אל אילן. שימו לב, שמתי פגש אותם הקבצן עם הגיבנת, רק אחרי שהם הבינו שהם בטוח רוצים להגיע לשם, ושהם הבינו שבטוח שהם לא יכולים להגיע לשם. רק אחרי שהם הם בטוח שהם רוצים לבטל את הרצון של עצמם, לבטל את הישות העצמית של עצמם, בוא נקצין יותר, לא רק לבטל את הרצון, לבטל את הישות העצמית, רק אחרי שהם הבינו שהם רוצים לבטל את הישות העצמית של עצמם, ורק אחרי שהם הבינו שהדבר הזה לא אפשרי, כי אתה לא יכול באמצעות הישות של עצמך לבטל את הישות של עצמך, רק אז הם בעצם פגשו את ההוקר, את הקבצן עם הגיבנת. כי יש בעולם שלנו הרבה שיטות רוחניות שכולם מזבלות אותך מכיוונים אחרים. ואחרי שתעבור את כל הקשקשת של כל השיטות הרוחניות בעולם, עכשיו תגיע לשיטה הרוחנית של הקבצן האמיתי. כאילו רק אחרי שתבין ששום שיטה לא עובדת, רק עכשיו תתחיל להתייחס ברצינות למה שמדברים איתך. כי כל זמן שאדם חושב שיש הרבה שיטות, יש הרבה דרכים, אז הוא אומר, בסדר, יש פה עוד שיטה. יש עוד שיטה, בסדר. מה שאליעד אומר, מה שרבי נחמן אומר, בסדר, זה עוד שיטה. יש הרבה שיטות. אבל רק אחרי שאתה מבין ששום שיטה לא עובדת, ואחרי שאתה מבין שאתה בברוך מאוד רציני, כי אתה בכל זאת צריך להצליח, עכשיו אתה אומר, או, עכשיו הקבצן מתחיל לדבר איתך. כי רק אחרי שהם הבינו שאי אפשר לצאת מהמקום, והם הבינו שהם בכל זאת צריכים להגיע אל האילן שנמצא מהמקום, עכשיו אתה אומר, או, עכשיו הקבצן מתחיל לדבר איתך. כי רק אחרי שהם הבינו שאי אפשר לצאת מהמקום, והם הבינו שהם בכל זאת צריכים להגיע אל האילן שנמצא מחוץ למקום, רק עכשיו הם בעצם דיברו עם הקבצן הגיבן, והוא אמר להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. כי זה האילן, אין לו מקום כלל, כי הוא למעלה מהמקום לגמרי, כי האילן נמצא מחוץ למקום לגמרי. למה? מה זה נקרא מחוץ למקום? מחוץ למקום, הכוונה מחוץ להגדרות, כי כל ההגדרה זה מקום, מחוץ למקום, הכוונה לפני הבריאה, הכוונה הסכל של האחדות וכו' וכו'. ואמר, האילן, אותו שכל שבו כל החיות, כל העופות, כל הרצונות טוב להם, זה מחוץ למקום. ובחינת מעט מחזיק את המרובה, הוא עדיין בתוך המקום. כל פנים יש לו מקום מועט, כשמועט מחזיק את המרובה. אבל עדיין יש לו מקום מועט על כל פנים. מבחינת מעט מחזיק את המרובה שיש לי, היא בחינת סוף המקום לגמרי, שמשם ומעלה אין מקום כלל, כן יכול לישא את כולכם אל האילן,
שהוא למעלה מהמקום, קיבל אחות התאות ובחינת ממוצע בין המקום, מעל המקום, וכו' וכו', ולקחתי אותם ונסעתי אותם לשם אל האילן הנעל. נמצא שיש לי הסכמה מהנעל, שיש לי בחינה עליונה של מעט המחזיק את המרובה, ועתה אני נותן לכם זאת במתנה שתהיו כמוני, ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. מה כוונת העניין? הנושא מאוד פשוט. הוא אומר להם, תקשיבו, השכל של האחדות נמצא מחוץ למקום, אבל אני יכול לקחת אתכם משם. איך אני יכול לקחת אתכם משם? כי יש את הנושא של מעט המחזיק את המרובה. עכשיו, מי היה המעט המחזיק את המרובה הגדול ביותר? ההוא שסחב על עצמו את הירח, ההוא שסחב על עצמו את המלכות, את העני העיוור. מה הכוונה? שזה הבחינה של ממלא כל עלמין, החיריק. הנקודה הקטנה שהיא בעצם מחיה את כל העולם, את כל הנפרדות. אבל אתה עדיין משהו, אתה עדיין ישנו, כי הממלא הוא פחות לצורך, בפרספקטיבה מסוימת, פחות מהסובב. למה? כי הסובב היה קיים לפני הבריאה, והממלא נוצר אחרי הבריאה. לצורך אני כרגע עשיתי את ההפרדה הזאת, כי לפני הבריאה עוד לא צריך משהו שימלא, היה רק את הסובב. אפשר להסתכל על זה גם הפוך, כן? אבל בכל מקרה הרעיון הוא שאומר להם שמעט המחזיק את המרובה, הכוונה שיש קצת מקום שמחזיק הרבה. והוא אומר, אבל אתם צריכים להגיע מחוץ למקום בכלל. ואז הוא אומר להם, המעט, הוא אומר להם, המעט המחזיק את המרובה שיש לי, זה סוף המקום לגמרי. מה הכוונה סוף המקום לגמרי? שמשם ולמעלה אין מקום כלל. ומה כתוב פה? שהוא ממוצע. מה זאת אומרת ממוצע? הכוונה היא, בואו כבר ניתן גם את הנמשל של הדבר, הנמשל. הרעיון הוא מאוד פשוט. השכל של הקבצן, של הקבצן עם החטות הרעות, הוא ממוצע בין המקום למעל המקום. מה זאת אומרת? מצד אחד השכל שלו נמצא באחדות, מצד שני הוא מדבר איתך בשפה של נפרדות. ולכן, זאת אומרת, מצד אחד הוא נמצא מעל מחוץ למקום, בכלל מחוץ למקום, בכלום מוחלט. מעט מחזיק את המרובה, זאת אומרת מעט. הכוונה, האין מקום שמחזיק בתוכו את המקום. למה זה קשור? מאוד פשוט. כי השכל של האחדות זה נקרא אין מקום, והנפרדות זה נקרא יש מקום. עכשיו, החכם האמיתי, הקבצן, עם החצוטרת על הגב, הוא נמצא ממוצע. הוא נמצא כאילו, נמצא גם בחוץ למקום וגם בתוך המקום. כי הוא גם מצד אחד מדבר איתך על, הוא מצד אחד נמצא באחדות, מצד שני הוא מתקשר איתך בנפרדות, מדבר איתך בנפרדות, מדבר איתך בצמצום, מדבר איתך בלימושים. זה נקרא מעט המחזיק את המרובה, מעט הכוונה השכל של האחדות, שמחזיק את המרובה, הכוונה מחזיק את הריבוי, את הנפרדות. ולכן באמצעות העצות, באמצעות השכל של הקבצן, אם אחת עותרת על הגב, באמצעות זה בעצם הוא יכול להרים אותך למעלה. זה הכוונה. הכוונה היא שרק מי שנמצא מחוץ למקום, רק הוא יכול לקחת אותך לשם. עכשיו, איך תמצא מי נמצא מחוץ למקום? זה שאלה אחרת. זה כבר דיון אחר בפני עצמו. ואני אגיד יותר מזה, עד שהאדם עצמו לא יצא מחוץ למקום, עד אז הוא לא באמת יודע מי נמצא מחוץ למקום ומי לא נמצא. רק יכול לנסות, תנסה, אתה לא יכול לדעת בוודאות. אבל הרעיון הוא שרק מי שנמצא מחוץ למקום, רק הוא יכול לקחת ולהוציא אותך החוצה מתוך המקום אל מחוץ למקום. הכוונה היא שהשכל של מישהו שהוא חכם אמיתי, שהוא מחוץ למקום, שהוא מלביש לך אותו בתוך שכל, בתוך שכל מקומי, בתוך השכל המצומצם, השכל הזה יכול להוציא אותך החוצה. ולכן הוא אמר, ולקחתי אותם ונסעתי אותם לשם אל אילן, כי הוא בכלל נמצא, זה כמו בסיפור על ישעיה, הוא נמצא באוויר, הוא לוקח אותך ושם אותך למעלה. זה כל העניין כולו. ולכן הוא אומר להם, נמצא שיש לי בחינה עליונה של מעט המחזיק את המרובה. למה הוא יש לו מעט המחזיק את המרובה הכי גדול? כי הוא נמצא מחוץ למקום בכלל. מחוץ למקום בכלל זה הכי מועט. ולמה זה מחזיק את המרובה? כי הוא לוקח את כל בחינת המקום וכולל אותה בבחינת מעל המקום. הוא לוקח את כל המקומים, את כל האנשים עם השכל של המקום ומעלה אותם מחוץ למקום. שזה כמובן התענוג הכי גדול, זה האילן. האילן נמצא מחוץ למקום, הוא גר שם.
איפה גר הקבצן הזה, עם החטאות האלה? הוא בכלל גר מחוץ למקום, איפה שנמצא האילן, מתחת לאילן, הוא משתזף באילן, איפה שכל החיות והציפורים וזה נמצאות שם ונהנות, שם הוא גר, זה מקום מגוריו. איפה אתה גר? אני גר מחוץ למקום. שם גר מחוץ לכל מה שקיים. רבי נחמן אומר, החוכמה מאין תמצא? החכמים מסיימים את עצמם כאן, שאינם נמצאים בכלל, לא נמצא בשום מקום. איפה אתה נמצא? בשום מקום. שום מקום לא נמצא. אבל בכלל, רגע, אז מי מדבר? שום מקום. עיוור, חירש, לא שומע, לא רואה, קבל פצע, עקום, בלי ידיים, בלי רגליים, נמצא מחוץ למקום. פסיכופת לגמרי, אבל הפסיכופת הזה, כי זה שיגעון, אבל השיגעון הזה הוא היחיד שיכול לעזור לך. עכשיו, כל זמן שעוד לא קלטת שיש אילן, אתה מברוך רציני, אתה עדיין ממשיך לייצר הר של זבל. אחר כך אתה קולט שיש איזה אילן, אתה מבין אומר איך נגיע אליו. אתה אומר, רגע, אבל מה, איך נגיע? מי אמר בכלל שאני יכול להגיע? ואז אתה מתחיל לתקן את עצמך בכל הדברים, ואז אתה מתחיל לצעוד, ואז אתה קולט ששום שיטה רוחנית לא עובדת, ואז אתה פוגש את הקבצן הבעל החטאות הרעות, שאז הוא לוקח עם העצות שלו ומוציא אותך מחוץ למקום. ולכן זה החיים הכי טובים, ליד דווקא לקבצן עם החטאות הרעות, כי הוא גר ליד אותו אילן, מתחת לאותו אילן, שיש שם את כל החול ואת כל הציפורים. ולכן הוא אומר לאותם ילדים שהתחתנו, אומר להם, עכשיו אני אתן לכם את החיים הטובים שיש לי. ואז נעשה שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. ושיהיה לכולם המשך יום של מקום ללא מקום כלל. כי איך שרבי נחמן אמר, מי שיש לו לב, לא שייך אצלו מקום. למה? מה זה נקרא מי שיש לו לב? כשהאדם מכיל בתוכו את המקום. מה זה נקרא שאדם מכיל בתוכו את המקום? הכוונה היא שהאדם חווה את עצמו דרך הישות שנמצאת לפני המקום. זה הכוונה, שכאשר האדם אומר אני, הוא חווה את מה שהיה לפני המקום, מה שהקבצן העיוור אמר, אני זוכר מה שנמצא לפני נפש רוח נשמה. אני הוויה כלל, אני נמצא לפני הזמן. לפני הזמן, ואם אני לא קיים כלל, נמצא לי, לא נמצא בשום מקום, אני לא נמצא בשום זמן. זה התודעה, זאת התודעה שאדם בסופו של תהליך, שזה נקרא שהוא מודע לעצמו. רק אז אתה מודע לעצמך, רק אז, כי כולם סובלים מפיצול אישיות. מצד האמת, האדם הוא המלך. אבל מה לעשות, שנדפק לראש, הוא חושב שהוא בן מלך בגלות. זה נדפק לראש. ולכן האדם סובל מפיצול אישיות, הוא חושב שהוא תרנגול הודו, הוא חושב שהוא הידיק. קבצן, עם החטוטרת על הגב, שנראה שהוא כזה חטאות הרעות, שהעצות שלו לא עוזרות, לא יכולים לקדם אותנו בחיים, דווקא הוא אחרי שתבין ששום דבר לא יכול לקדם אותך בחיים, כי אתה בכלל צריך להגיע מחוץ למקום, ואין אפשרות להגיע מחוץ למקום, אז הוא יכול, אז אתה תתחיל להתייחס ברצינות למה שהוא מדבר איתך, ואז העצות שלו ייקחו אותך ויוציאו אותך מחוץ למקום, אז אתה תשתזף בעץ, תשקיף על המקום. אתה יודע, מה זה מחוץ למקום? זה לא שאין מקום. מחוץ למקום, הכוונה שהמקום בתוכך. לא שאתה בתוך המקום, והמחוץ למקום מחוץ עליך, אלא שאתה מחוץ למקום, והמקום בתוכך. שזה לא שהנפרדות, לא שהאחדות רחוקה ממך ואתה מנסה להגיע אליה, אלא שאתה באחדות, והנפרדות נמצאת בתוכך. אתה מכיל את הנפרדות. מתוך מקום של אחדות, ושל לכולם המשך יום של אחדות שגורמת לנפרדות להיות הכי יפה בעולם. תודה.